שלום לכם, אנחנו במשדר מיוחד, עדכונים לגבי ההסלמה בדרום. בדקות האחרונות יש דיווחים על הסכמה להפסקת ירי הרקטות, ככה דיווחים הרביעים. אבל תוך כמה דקות אנחנו שומעים על שיגורים לכיוון המועצה האזורית חוף אשקלון, וכעת על קו הטלפון מצטרף אלינו איציק זוארץ. איציק, ככל הנראה פגיעה במבנה. נכון, רינת, בזמן שמדברים על הפסקת אש, אולי כזאת שתצא לדרך כבר בשעה 3:30, אז הירי בינתיים נמשך, מתח כבד של רקטות לעבר המועצה האזורית חוף אשקלון, ואנחנו מקבלים דיווחים על פגיעה סמוך למבנה באחד הקיבוצים במועצה. מאנשים שנמצאים שם אנחנו שומעים שנגרם נזק, אין נפגעים לפחות בשלב הזה. זה המידע שיש לנו כרגע, הזקה שנשמעת ממש לפני כמה דקות במועצה האזורית חוף אשקלון, נזק שככל הנראה נגרם למבנה, וכל זה קורה כאשר אנחנו שומעים עוד ועוד קולות שמדברים על הפסקת אש שתחל בשעה 3:30. אלה הדברים לפי שעה. כן, איציק, אז אנחנו שומעים שכרגע לא ידוע על נפגעים, נזק כן למבנה באחד הקיבוצים במועצה האזורית חוף אשקלון. ואנחנו נמצאים כמעט 24 שעות מאז החל ירי הרקטות הזה, כפי שאמרת, דיווחים מעזה לפחות לגבי כך שהפסקת האש תחל ב3:30. מה זה אומר? שעד 3:30 בעצם תושבי העוטף יסבלו מירי רקטות כמו שראינו בימה וחצי האחרונות? מניסיון העבר ראינו שהחמאס לפחות יורה עד השנייה האחרונה, לפעמים בקצב מוגבר יותר, קצב מוגבר יותר, הרבה מאוד רקטות עד לשעת השין, עד לדדליין, לשעה 3:30 כמובן, עם הדיווחים האלה נכונים. ואנחנו רואים את זה, מתח כבד לעבר חוף אשקלון, אמרנו פגיעה ככל הנראה במבנה או סמוך למבנה, אין שם נפגעים, נגרם נזק. אנחנו צופרים כבר יותר מ-400 שיגורים של רקטות מאז אתמול בשעה 4:30, בתוך פחות מ-24 שעות 400 רקטות שמשוגרות לתוך שטח ישראל. מערכת טיפת ברזל מצליחה לירט 100 רקטות, הן כנראה היו אמורות ליפול בשטח בנוי. 23 רקטות אכן נופלות על מבנים בתוך ברחובות במקומות עירוניים, ואחוזי העירות של המערכת הזאת, אחוזי העירות של מחצותת ברזל, גבוהים מאוד, אבל אנחנו יכולים לראות שזה ממש לא הרמטי. וראינו גם את הפגיעות הקשות, את אותו הרוג באשקלון, פצועים, נזק כבד שנגרם כתוצאה מהירי המתמשך הזה, 400 רקטות, יותר מ-400 רקטות בתוך 24 שעות. אוקיי, תישאר איתנו על קו הטלפון, בינתיים אתה בדרך שם להגיע לזירה. אנחנו רוצים לפנות אליך, כתבנו רועי קייס, אז באמת אנחנו שומעים על אותם דיווחים ערביים. עדיין אין אישור לפחות מבחינת ישראל, אבל הפלסטינים ככל הנראה מחכים לשעה 3:30 להפסקת אש. הודעה רשמית, לא מחמאס, לא מהג'יהאד האיסלאמי, בנוגע לדיווחים האלה שפורסמו בערוץ אלרד, שלפיהם, לפי אותם דיווחים, הפלגים הפלסטינים נענו לבקשה של המצרים להפסיק את השיגורים, למרות שאנחנו רואים שהשיגורים נמשכים, וכן מסמנים את השעה 3:30 כאיזשהו יעד להפסקת אש מצד שני הצדדים. בשעה האחרונה דווחנו גם על תקיפות ישראליות מכלי טיס בלתי מאוישים. אבל צריך להבין דבר אחד, אנחנו שמענו בימה האחרונה את הג'יהאד האיסלאמי בחמאס מאיימים להרחיב את ירי הרקטות אם ישראל תמשיך בתוקפנותה. ישראל המשיכה בתקיפות, לפי שעה לא הורחב למעגל הירי מעבר למה שראינו אשדוד, באר שבע ומעבר לזה, כמו ששמענו הבוקר את הדוברים של הזרועות הצבאיות של שני הארגונים האלה. ולכן גם אם תהיה שעה, גם אם 3:30 שעה באמת שאכן סומנה כסוג של אפשרות להפסקת אש בין הצדדים, גם אז ייתכן שגם לאחר מכן אנחנו נראה את המשך הירי. וגם, וכדאי אפילו הייתי אומר להיות מסוגלים גם בנוגע דיווחים האלה, שכן
כמו שראינו במקרים קודמים, תקריות שאינן צפויות יכולות לשנות לחלוטין את פני הדברים. וגם כפי שאמרת בתחילת הדיווח שלך, זה לא איזושהי הצרה רשמית של הפלגים, איזשהו דיווח מהטלוויזיה שם. משלחת מצרית, ככה עוד דיווחים ערביים, אמורה להגיע מחר לרצועה. כן, היא אמורה להגיע לפחות, לא לרצועה, אלא לישראל אפילו, אנחנו מדווחים. וזה דיווח ערבי, כן? כן, גם כן. אנחנו מדברים על דיווחים פלסטינים, שמשלחת מצרית אמורה להגיע לישראל כדי לדון במאמצים להרגיע את המצב. ביממה האחרונה אנחנו שמענו דיווחים גם בתקשורת המצרית על, על כך שהמצרים הגבירו את הקצב מבחינת השיחות שלהם עם שני הצדדים, לפחות לפי שעה, גם בשעה שאנחנו מדברים, המאמצים האלה לא עלו יפה, אנחנו עדיין רואים בסופו של דבר את הירי מתרחש, אבל אנחנו בשעות הקרובות נראה האם באמת המאמצים הקדחתניים האלה הובילו לאיזושהי נוסחה שתאפשר את ההחזרה של השקט, השקט היחסי, גם לדרום וגם את הפסקת הפעילות של צהל ברצועה. תודה קייס, אנחנו נשוב אליך בהקדם. יש עוד רבע שעה אם אכן אותה הודעה נכונה להפסקת אש, אבל בינתיים, כפי שאנחנו שומעים, ירי באחד הקיבוצים בחוף אשקלון, ככל הנראה פגיעה במבנה. איציק זוארץ, אתה כבר יכול לדווח לנו שאכן יש פגיעה באותו מבנה, שבמזל לא היו שם אנשים באותו בית, או מה שבית אני רואה מאחוריך. נכון, לא, אנחנו לא נמצאים, אנחנו נמצאים בסדרות רינת, לא במקום שבו נפלה הרקטה הזאת, היא נפלה באחד הקיבוצים במועצה האזורית חוף אשקלון, ולפי מידע שאנחנו מקבלים, הרקטה הזאת פוגעת בממד, בממד של הבית באותו קיבוץ. ככל הנראה לא היה אף אחד בבית הזה, ולכן אין שם נפגעים. המידע הזה הוא לא מידע רשמי ובדוק ב-100%. אנחנו עדיין מנסים לקבל פרטים על האירוע הזה, וזה מתח שנורה לשטח ישראל עבר המועצה האזורית חוף אשקלון בשעה 3 בצהריים, כאשר שמענו את הדיווחים גם מאירועי קייס מקודם על הפסקת אש אפשרית בשעה 3:30. זה גם לא דבר שהוא סגור וחתום, ואנחנו רואים שהמתחים פשוט נמשכים. יותר מ-400 רקטות שנורות בתוך פחות מ-24 שעות מאז השעה 4:30 בצהריים אתמול. מערכת כיפת ברזל מצליחה לירט רבע מהכמות הזאת, כ-100 רקטות. 23 רקטות נופלות בשטחים בנויים, פוגעות פגיעות ישירות גם כאן בסדרות, באשקלון, בנתיבות, ביישובים לאורך הגדר בעוטף עזה. אחת הפגיעות הייתה כאן אתמול במאפייה הזאת בסדרות. אתם יכולים לראות את הנזק שנגרם כאן, אבל את יכולה לראות את הבורות האלה כאן. אתמול ראינו את האש, את להבות האש הגדולות שפשוט בערו במשך שעות. כמה רסיסים של הרקטה פגעו כאן בצוברי הגז, הלהבות כאן השתוללו והיו ממש בגובה של כמה מטרים, ולוחמי כיבוי אש נלחמו בשריפה הזאת מהשעה 5:00 אתמול עד הבוקר ב-10:30. רק הבוקר בשעה 10:30 האש הזאת כבתה, ולוחמי האש היו, נשארו פשוט צמודים אליה במשך שעות ארוכות. ואתם יכולים לראות שהסבב הזה מביא איתו הרבה מאוד פגיעות, יותר מ-20 פגיעות ישירות, יש הרוג, הרבה מאוד פצועים, סבב מאוד מאוד משמעותי. אנחנו נדע בקרוב האם הוא באמת מסתיים. כן, איציק, אז לפי שאנחנו יודעים, פגיעה בממד בחוף אשקלון, בנס לא היו שם אנשים, אין כרגע, לא ידוע כרגע לנפגעים מלבד אותה פגיעה באותו ממד. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לאשקלון. רויאנובסקי, התושבים שם עדיין נמצאים במתח אחרי פגיעה ישירה בבית, ויש גם הרוג מהלילה, מחמוד אבו אסבה, זהו שמו, תושב חברון. כן, רינת, ואנחנו נמצאים ממש במקום הפגיעה, בבניין שמאחורי שספג פגיעה ישירה. אנחנו, המתח הזה היה אתמול בסמוך לחצות, אנחנו היינו אז בשידור, שמענו את ההזקות, מיד אחר כך נכנסנו למרחבים המוגנים ושמענו סדרה של פיצוצים, יותר מ-10 פיצוצים, רובם היו עירותים, אבל כאן בשכונה הזאת, שכונה אחרת, הייתה פגיעה ישירה בבניין, והפגיעה הייתה קטלנית. אני אזוז טיפה כדי שעדי הצלם יוכל להראות
לראות לכם את הפגיעה הזאת בבניין, בניין של 4 קומות, והטיל פשוט גרם לנזק מאוד כבד לבניין וליושבים בו. בקומה הראשונה נמצאה ממש תוך זמן קצר, היו כאן כוחות כיבוי, מצאו אישה מבוגרת שהם חלצו אותה בין ההריסות, והיא נפגעה באורך קשה. הייתה גם כאן גם שריפה שפרצה, הייתה כאן גם שריפה שפרצה בגלל איזשהו פיצוץ של בלון גז, וגם כמה נפגעים היו באורך קל משאיפת עשן. אבל מה שמדהים הוא מה שקורה שעה אחר כך. כוחות הכיבוי והמשטרה עוזבים את המקום, הם סבורים שאין כאן יותר לכודים, אבל השכנים שנמצאים כאן, יחד גם עם עוד כתב שלנו, תומר ממיה, שמגיע לכאן לצלם, סבורים שהם שומעים אנשים שנמצאים בקומה הרביעית, אותה קומה שעכשיו אנחנו מצלמים אותם, יכולים לראות את הנזק שם. מגיע לכאן תומר יחד עם אותם שכנים, מנסים ללכת בין ההריסות, והם אפילו שומעים את אותה אישה, מזעיקים שוב את כוחות הכיבוי, ואחרי כחצי שעה הם מוצאים משם הרוג פלסטיני בן 48 מחברון, ואישה שהייתה איתו גם היא פצועה קשה, חולצה מבין ההריסות, בערך שעה וחצי, משהו כזה, אחרי האירוע. האירוע הזה כמובן התוחקר על ידי המשטרה והכיבוי. איך קרה שעזבו את המקום, למרות שהיו כאן לכודים, שמענו מכוחות הכיבוי שהם סברו שאין כאן עוד לכודים, וגם הלכו לזירה אחרת. הדברים האלה כמובן יתוחקרו. בסיכומו של דבר, מהפגיעה הזאת, הרוג, שתי נשים פצועות באורח קשה, ושלושה נפגעים קל משאיפת עשן. תודה לך, ינובסקי. כן, אלן, התמונות מאותו בניין באשקלון שנפגע בפגיעה ישירה אמש, בו כאמור נהרג מחמוד אבו אסבה ונפצע אישה באורח אנוש, שלגבי הזהות שלה אנחנו עדיין לא יודעים פרטים, אולי נצליח להתעדכן לגבי מצבה בהמשך. גל ברגר, 3:22, אני מחזירה אותך. לפני כמה דקות יוצאת איזושהי הודעה, עד כמה ניתן לסמוך עליה אחרי שאנחנו שומעים לאורך היום הזה גם את חמאס וגם את הג'יהאד אומרים ומאיימים נרחיב את התקיפה ולא נקשיב לתיאום המצרי וכולי וכולי? כן, תראי, קודם כל נחזור קודם כל על ההודעה. ההודעה מדברת, ההודעה שיצאה מעזה היא לא יצאה מגורמים רשמיים שם, אבל עיתונאים פלסטינים קיבלו אותה במקביל, כך שמישהו הוציא להם את זה. אני לא יודע אם זה המצרים או הצד הפלסטיני. וההודעה אומרת כך, שב3:30 הם ינצרו את האש, היינו יפסיקו לשגר רקטות ופצמרים בכיוון ישראל בעוד 7 דקות. ההודעה יוצאת מה, מה שנקרא, מהחמל המשותף של הפלגים, כביכול הסכמה משותפת שהם נתנו למצרים בעניין הזה. צריך לשים כאן כמה נקודות דגש עליהן. אחד, זה עוד לא רשמי. שתיים, אם לחבוש רגע את הכובע של פיקוד העורף, אז בשבע דקות האלה, כמו שאנחנו למודי ניסיון מעבר, זה בדרך כלל דקות לפני ששעת שין, אם באמת זאת השעה שנקבעה כשעת השין לנצור אש בעזה, אלה השעות הקריטיות, הדקות הקריטיות, שבהן יכול הצד הפלסטיני להגביר את ירי הרקטות בכיוון ישראל. מה גם שאנחנו גם מכירים מן העבר, הרבה מאוד מקרים שאחרי שעת השין נמשך הירי. אז זה לא בא, ההודעה הזאת שיוצאת מעזה בוודאי לא באה להחליף את הנחיות פיקוד העורף מה לעשות. אני מנסה להשיג לזה כרגע אישור רשמי. הנה, אני מדבר איתך וכותב לי עכשיו מקור בחמאס ברצועה את הדברים הבאים. הוא אומר ככה, המצב ברצועה רגוע בשעות האחרונות, נראה ששני הצדדים מנסים להרגיע את המצב בשטח. זה בכיר בחמאס, שעכשיו אני ניסיתי לוודא איתו באמת את ה... אם יש אישור רשמי להודעה הזאת לגבי 3:30, אז מה שהוא כותב, שני הצדדים כך נראה מנסים להרגיע את המצב בשטח, אז זה לא, הנה עוד צבע אדום, אני כבר רואה שאנחנו מתבשרים. כן, שיש באמת אזעקות צבע אדום. אני שב ואומר, הדקות האלה הן דקות קריטיות. כלומר, גם אם ב3:30 הם נתנו את מילתם למצרים שהם ינצרו את האש, הם ימשיכו לראות עד הרגע האחרון, וייתכן גם לאחר מכן. מוקדם יותר, כתבתנו גילי כהן מוסרת שמקור בכיר כאן אומר שדיפלומט מטעם משלחת האום יגיע מחר לעזה. יש איזשהו, אתה מכיר את הדיווח הזה? אתה יודע? תראי, נכון? יצא דיווח גם בצד הפלסטיני, תסלחי לי, אני תוך כדי מנסה לאשר את, את המידעים האלה שאנחנו מקבלים גם, גם עם חמאס במקביל. יצא גם דיווחים מהצד הפלסטיני על כך שמישהו, משלחת מהאום צריכה להגיע, אבל יותר מזה, שמשלחת מצרית
צריכה להגיע מחר לישראל במסגרת המאמצים לייצב את הפסקת האש. כלומר, גם אם המצרים הצליחו עכשיו לחלץ מהפלגים הפלסטינים הסכמה לנצור את האש באופן חד צדדי מהצד שלהם בשעה 3:30, למצרים יש עוד עבודה מול הצד הישראלי, לראות שבאמת אפשר, מה שנקרא, שהפסקת האש הזאת יכולה להיות יותר רציבה מכמה שעות. כי עד לרגע זה, גם מהצד הפלסטיני, אנחנו לא שומעים שישראל בכלל בערוץ הזה של ההסכמה על השעה 3:30 כשעת השין להפסקת אש. הם גם לא מדברים על הפסקת אש. הם אומרים, אנחנו החלטנו או נתנו את מילתנו למתווכים לנצור את האש בשעה 3:30, והם מוסיפים עוד נקודה שחשוב גם לציין אותה. ההסכמה שלנו תלויה באופן שבו ישראל תתנהל בשטח בשעות הקרובות ובהמשך. אוקיי, תודה רבה גל, אתה נשאר כאן איתנו. אנחנו רוצים כרגע לעבור לקריה. שם מתקיים דיון של הקבינט המדיני-ביטחוני לאחר התייעצות הביטחונית אמש של ראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל ובכירים במערכת הביטחון ועמיחי שטיין. היום לקבינט הצטרף גם ראש המוסד וגם היועמ"ש מנדלבליט. ועדכונים שלך משם. רינת, כבר שעה בערך, כבר השעה השישית שהקבינט בעצם יושב כאן מאחוריי בהתייעצות ביטחונית. רק צריך להגיד שאתמול באמת, במשך כל היממה הקודמת, הקבינט בעצם לא היה מעורב בקבלת ההחלטות בכל הנוגע למהלכים ברצועה, וגם עכשיו, סביר להניח, בסופו של דבר הקבינט, על אף שהדיון מאוד ארוך, שומעים עדכון, ואולי לא סביר להניח שהוא מקבל החלטות, כי ישראל כן קיבלה את ההחלטות האלה, אבל צריך לראות ולחכות איזה הודעה נקבל בתום ישיבת הקבינט המאוד ארוכה הזאת. זאת אומרת, עמיחי, כרגע אין לנו אינדיקציה לגבי אותה הודעה של הפסקת אש שברגר כרגע מספר עליה? כרגע אין שום דבר שיוצא מאותה ישיבת קבינט, אבל להזכיר לך, בפעמים הקודמות, אני לא יודע אם את זוכרת, גם כשיצא הודעה מטעם חמאס על הפסקת אש או על נצירת האש, ישראל תמיד אמרה, לא התקבלה החלטה על הפסקת אש, אלא שקט יענה בשקט. כלומר, גם בפעמים הקודמות ישראל מעולם בעצם לא אמרה, התקבלה הפסקת אש, אלא המשך המדיניות של שקט יענה בשקט, וצריך לראות אם הפעם אולי הדברים יהיו שונים. אבל כמו שאמרת, באמת אין לנו שום מידע מהצד הישראלי, מסרבים להגיב לכל הדיווחים האלה על כך שאולי הושגה הפסקת אש, אולי שהחמאס מתכוון למצוא ב3:30 את האש מהבחינה הזאת. כאמור, כבר כמעט אולי 6 שעות שהקבינט יושב כאן מאחוריים, ראשי מערכת הביטחון מקבלים עדכונים, ואולי בעצם מתכננים או מצפים לראות מה יהיה הלאה מבחינת פעולות חמאס. ואנחנו שומעים באמת את אותם דיווחים של משלחת מצרית שצפויה להגיע לישראל, אותם דיווחים ערביים צריך לומר. אנחנו שומעים בבוקר התייחסות לכך שישראל לא מעוניינת כרגע להגיע להסדרה בשל ההחרפה, בשל ההסלמה של המצב כרגע. תעשה לנו סדר, איפה זה עומד מבחינת הגישה הישראלית כעת? אנחנו כרגע בעצם, אנחנו לא באמת יודעים, דיברת על מה הגישה הישראלית, יש חלק מהאמירות שאנחנו יודעים אגב רק מהצד הערבי מהבחינה הזאת. צריך להגיד שהשרים בעצם הונחו לא להתראיין, חוץ מאותה הודעה רשמית שקיבלנו אתמול בתום ההתייעצויות הביטחוניות בערך בשעה 21:00 על כך שישראל התקבלו החלטות על ביצוע מה שנקרא פעולות בשטח. לא קיבלנו הודעות נוספות רשמיות מהצד הישראלי מהבחינה הזאת, ולכן צריך להמתין. אבל כמו שאמרתי, יש המון בעצם תיווך ביממה האחרונה, גם המצרים, גם האום, גם הנורווגים אגב, משרד החוץ הנורווגי אישר שגם הם מעורבים בכל הניסיונות להגיע לשקט באזור. יש המון בעצם תיווך בינלאומי בניסיון להרגיע את השטח, אבל כאמור, מהצד הישראלי הודעה רשמית, לא שמענו התייחסות לדברים האחרונים. דובר צה"ל, אולי זה הקול היחיד הרשמי שאנחנו שומעים בעצם ביממה האחרונה, שישראל ממשיכה להגיב ולהילחם בהתאם לירי או לאירועים בשטח. תודה, מיכאי. אז כאמור, הדיון של הקבינט נמשך בקריה. ברגר, אנחנו מדברים על התיווך. בואי, אני רוצה קודם כל לעדכן רינת. אותו בכיר בחמאס שאני ממשיך בשיח איתו כרגע, אני שואל אותו, מנסה לאמת איתו את הידיעה הזאת שאכן ב3:30 יש לכאורה
שעת השי נקבעה לנצור את האש מעזה. כלומר, הוא אומר מעכשיו, לי, התשובה עכשיו שלו, וחצי. אני כלל לא בטוח שהידיעה הזו נכונה. למרות מה שהוא אומר, שגם לא נדמה שהעניינים בשטח או הצדדים מנסים להרגיע קצת המצב בשטח בשעות האחרונות, אבל הוא אומר, אני לא בטוח שהידיעה הזאת נכונה. אני שומע עכשיו גם ממקור נוסף שמשוחח איתנו בעזה, גם הוא אומר דברים דומים, שהידיעות האלה שפורסמו בדבר 3.5 כשעת השין אינה נכונות. אז אנחנו ממשיכים לבדוק את זה, אבל יכול להיות שהיה מוקדם מדי, הדיווחים האלה בישרו על משהו שיכול להיות שהוא לא קיים, אנחנו ממשיכים לבדוק. הדרך הכי טובה לבדוק את זה פשוט עכשיו. בשטח. שעה 3.5 ואנחנו כאן ממשיכים בעדכונים, וכמובן אם תהיינה הזקות אנחנו נעדכן. באחד האתרים היום, האתרים הערביים מביאים ציטוט של בכיר מצרי שאומר שישראל הונתה את המצרים ברגע שהיא יצאה לפעולה שכזאת. נכון, זה דיווח שהיה... אותה פעולה לפני יממה וחצי. זה דיווח שהיה באתר אינטרנט במפרץ הפרסי, שיש לו, הוא מקושר מאוד בעזה. כל העניינים שנוגעים לעזה הם מביאים שם תווית סיפורים הרבה פעמים נכונים. והוא מצטט הפעם פקיד בכיר במשרד החוץ בקהיר, שבעצם מביע את מורת רוחו מהתקרית הביטחונית שישראל יזמה, לא יזמה את התקרית, אלא הפעולה שהסתבכה אחר כך והפכה לתקרית, אבל הוא מביע מורת רוח מהפעולה המבצעית והמודיעינית של צה"ל שלשום בערב ממזרח לחאן יונס בדרום הרצועה. הוא אומר אותו מקור בקהיר, זה סיבך את העניינים, זה החזיר את המאמצים שלנו להשיג רגיעה בשטח לנקודת ההתחלה, והוא אומר דבר הרבה יותר חריף, אותו מקור בעילום שם, צריך לומר, שישראל הונתה אותנו כשהיא הלכה לפעולה צבאית כזו, רגישה כזו, בעיתוי כזה רגיש בעיצומם של מאמצי הסדרה, היא הלכה לפעולה כזו שידעה שהיא יכולה לסכן את המהלך כולו להשיג הסדרה ברצועת עזה. אז יש מורת רוח מצרית, לפחות מה שהם מוציאים בעיתונות, אני לא יודע אם גם בערוצים הרשמיים עברה הביקורת הזו מהגורמים במצרים לגורמים בישראל, אבל כן, גם זה קיים. מה שכן עוד מדווח בעיתונות הערבית, היא על המעורבות האישית של ראש המודיעין המצרי, הגנרל אבאס קאמל, שלפי הדיווחים נמצא בתמונת המגעים, הוא אישית כבר מליל אמש, הוא שוחח עם אסמאעיל הנייה, מנהיג חמאס בנושא, על פי הדיווחים משם, אבאס קאמל ביקש מהפלגים הפלסטינים אחרי התקרית הביטחונית של שלשום בערב ממזרח לחאן יונס, הוא ביקש מחמאס והפלגים האחרים להשעות את התגובה, לא לרוץ אלי קרב, לחכות קצת. לא ממש עזר. והם סרבו, הם השיבו פניו ריקה מה שנקרא, ויצאו לדרך עם התוכנית שלהם. אוקיי, גל, בואו נחזור רגע לסדרות, אליך איציק זוארץ, אנחנו רוצים להמשיך עם העדכונים לגבי אותה פגיעה מהדקות האחרונות בחוף אשקלון בבית, בו לא היו בני אדם, כלומר אין נפגעים, אבל יש כן פגיעה בממד. ואיציק, אם אתה יכול גם על הדרך להתקן אותנו לגבי מצב השריפה, שגם בשעות הבוקר המשיכה בסדרות. כן, אז רינת, ממש לאחר שסיימנו לדבר, כמה שניות אחרי שסיימנו לדבר לפני כ-5 דקות, הזעקה נשמעה כאן, בסדרות. אנחנו כמובן התפנינו למרחבים המוגנים, ויכול לשמוע את הפיצוץ, נפילה של רקטה. זה היה נשמע כמו נפילה בשטח פתוח כאן בעיר. ולפני זה, הזעקה שנשמעת במועצה האזורית חוף אשקלון, דיווחנו על בית שנפגע שם, פגיעה ככל הנראה סמוך לממד של אותו בית במושב בחוף אשקלון. אז נזק נגרם לבית, אבל הדיירים למרבה המזל לא שהו שם. השריפה שדיברנו עליה היא שריפה שנגרמה כתוצאה מרקטה שנורתה לכאן אתמול לפני השעה 5 בערב, וללוחמי האש לקח המון המון שעות להשתלט על השריפה הזאת. היו 3 טון גז בתוך המחלים שנמצאים כאן עמוק מתחת לאדמה, ולכבאים לא נשארה שום ברירה, אלא פשוט לעמוד ליד האש, להשגיח עליה, להטיז עליה כמויות גדולות של מים, ופשוט להמתין שכל הגז בצוברים ייגמר. כן, אז זה לקח כמעט 20 שעות, אבל בסופו של דבר השריפה הזאת כבתה. תודה רבה לך, איציק זוארץ. אנחנו כמובן נשוב אליך בהמשך. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לבית החולים סורוקה, אלייך ורד פלמן, לעדכונים לגבי מצב הפצועים. אנחנו איתך.
כן, רינת, אז אני נמצאת בבית החולים סורוקה, כאן מאושפזים חייל, אותו חייל שנפגע מפגיעת הטיל באוטובוס בשער הנגב אתמול אחר הצהריים, כמעט לפני 24 שעות. מצבו עדיין מוגדר קשה, הוא עדיין מונשם ומורדם, ולא התעורר. שוחחתי כאן עם אחד מקרובי המשפחה שלו שאמר, אנחנו פשוט לא יודעים מה קורה, אנחנו נמצאים במצב מאוד קשה מהבחינה הזאת, אנחנו רק מחכים שהוא יתעורר, ואז אנחנו נדע באמת מה מצבו. ומושפס פה גם אותו הקצין שדיברנו עליו כבר מיום ראשון בלילה שנפצע בפעילות בתוך עומק עזה, והוא מצבו משתפר, הוא כאמור מאתמול כבר בהכרה מלאה, אבל הוא עדיין נמצא בטיפול נמרץ כללי כאן בסורוקה. יש כאן גם עוד כמה פצועים קל, אבל בסך הכל התמונה פה היא יחסית רגועה, יציבה. אם אנחנו הולכים לבית החולים ברזילי באשקלון, שם 90 נפגעים שהובאו לשם מאז שעה 5, סביבות השעה 5 אתמול. רובם במצב קל, הגיע לשם אותה אישה, כבת 60, עדיין לא ברורה, זהותה, שנפצעה באחד הבתים באשקלון, במתח שהיה אתמול בלילה. היא עברה לבית החולים שיבא, והיא נמצאת שם במצב עדיין קשה. וגם פצועה בינוני, אותה פצועה שהייתה יחד בבית עם ההרוג שנהרג, אותו בחור פלסטיני שנהרג מפגיעת הרקטה, ומצבה מוגדר בינוני. ורוב הפצועים שנשארו שם, לא הרבה, מצבם קל כאמור. וזה לפי שעה תמונת הפצועים מכאן, מבית החולים סורוקה. תודה רבה על תמונת המצב הזו, ורד פלמן. אנחנו כמובן נתעדכן בהמשך, נקווה שלא יהיו עוד פצועים שיובלו לבית החולים. וכעת אנחנו רוצים לעלות על קו הטלפון את שייקה שקט, תושב נתיב העשרה. שלום לך. שלום וברכה. אתה בעצם, אנחנו מדווחים בדקות האחרונות על אותה פגיעה בבית באזור חוף אשקלון. הפגיעה מסתבר היא בבית שלך, בממד שלך. נכון. תתאר לנו מה קרה. לפני כחצי שעה, צבע אדום, נשמעו מספר פיצוצים מתוך היישוב, פחות או יותר, ואחד הפצמרים פגע בממד שלי, מבט שהחתן והבת שלי גרים בו, צמוד לבית שלי. לא היה שם אף אחד למזלי, למזלנו, ו... כלומר, נכון, המשפחה שמתגוררת שם, המשפחה שלך, לא הייתה שם, הם היו איתכם? המצב היה שהבת שלי הייתה צריכה להיות שם. הצלחתי בשעה אחת לשכנע אותה שתיקח את עצמה, את הילד ואת ההיריון שלה, שתיסע למשפחה שלי, תתרחק. כשהגיע לשם, זה פגע פה. כמו שאני מתאר לך בדיוק. כמה קרוב זה לבית שלך, לבית המגורים שאתה נמצא בו? מושב, זה אחד ליד השני, זה יחידה שלי. כולם זה יחידה שלי, אחד ועוד אחד ועוד אחד. אתה רואה את זה בזמן שאנחנו מדברים? אתה יכול לתאר לנו מה נפגע? אז הפגיעה היא פגיעה ישירה על ממד, זה לא החשוב. חשוב הוא שהמערכה הזאת מתנהלת כאשר ברקע משפיע על ההחלטות דוח כל צפון הקרוב, וזה שהיה קודם, וכך אני מרגיש בכל אופן. ואי אפשר לנצח את הטרור הזה לא עם בגט ולא עם יועצים משפטיים, והגיע הזמן שבמלחמה כמו במלחמה צריך להסיר את הכפפות. זה לא הזמן, ממילא אנחנו נמצאים וחיים בעולם ציני. אי אפשר לעבוד עם סכין, עם סכין של מנתחים. שייקה, כמה אתה מספר על כך שאתה ביקשת מהבת שלך ובן זוגה לצאת וללכת לנסוע למקום אחר, כמה זה קורה באזור שאתה מתגורר בו? עד כמה אנשים עזבו בשל אותן רקטות שאנחנו שומעים עליהן? אנשים בגדול נמצאים פה, אבל אם יש ילדים קטנים, אישה בהיריון, אין סיבה שהיא תישאר בגזרה הזאת עד יעבור זעם. אין סיבה, כי זה רק סכנה גם לתינוקות שיש מסביבה, וגם לאובר שהיא נוסעת ברחמה. כן. וזה נכון לא רק לבת שלי, אלא לכל אנשים שיש פה באוטו. כמובן, שגרה מאוד מאוד קשה ומתוחה.
אז באמת אנחנו לאורך כל החודשים האלה מנסים לשמוע את אותם דעות של התושבים שבאמת ככה קשה לכם להתמודד עם הסיטואציה באמת מאוד מאוד קשה הזאת. מה אתה חושב שהצעד הנכון שצריך לבצע כעת? יש חלק שקשור בהגנה שלנו ויש חלק שקשור בהתקפה שלנו ובמיגון שלנו. אני אתן לך דוגמה, למשל אנחנו כבר מחכים חצי שנה למיגוניות לעובדים. חצי שנה מחכים. אני יודע מתי הם יגיעו המיגוניות האלה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאיפה שאתה עובד אין לך מרחב מוגן? יש לי חממות, לי יש משק חממות. אוקיי. וכמו שלי יש לכל החברים פה במושב. ויש שם עובדים, יש לנו פה כ-300 עובדים זרים. והם צריכים איזשהו מיגון מינימלי שבזמן חירום, צבע אדום או דברים דומים, שיהיה להם איפה להתכנס. אני אתן לך דוגמה, מאתמול ועד עכשיו, הם אמורים להיות במרחבים מוגנים או צמודים אליהם, לא עובדים ולא שום דבר. אבל איך הוא יכול להיות במרחב מוגן אם אין לו? אז לכן אני אומר, מדברים על זה כבר חצי שנה. תביאו אותם מחר בבוקר או היום בלילה. אל תחכו שתסתיים המלחמה או שיקרה אסון. שייקה שקד, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. שמחה לשמוע שלפחות אף אחד לא היה שם באותו בית. תודה רבה. תודה לך. כן, גל ברגר, אני רואה שיש לך עדכון. יש עכשיו הודעה של בכיר בחמאס בעזה, איסמעיל רדואן, שאומר אין שום דבר חדש במאמצים להפסקת אש. כלומר, 3.5 זה לא שעת השיעור. כבר קודם לכן שמענו מאותו מקור שלנו בחמאס, שאומר כלל לא ודאי, אני לא מכיר בוודאות הסכם כזה בין המצרים לבין הפלגים להגיע, לנצור את האש ב-3.5, ועכשיו אומר בגלוי בכיר אחר בחמאס, איסמעיל רדואן בעזה, אין חדש במאמצים להפסקת אש. ברגע שהכיבוש יפסיק את התוקפנות שלה, את התוקפנות שלו, כך הוא אומר, ההתנגדות תפסיק את פעילות השטח שלה, ועל כל המתווכים לרסן את התוקפנות הישראלית. משה שטיינמץ, תוך כדי אנחנו שומעים על דיווחים של תקיפה של צה"ל בצפון הרצועה. כן, עמדת חמאס בצפון הרצועה נתקפת בשעה האחרונה על ידי מסוקי קרב. יש עוד דיווחים שאנחנו שומעים מהצד הפלסטיני על עוד תקיפות, אבל כרגע מה שצה"ל מאשר זה תקיפה של עמדת חמאס בצפון הרצועה על ידי מסוקי קרב. אנחנו יכולים לראות על המסך עכשיו תיעוד שמפרסם דובר צה"ל מהפעילות של חיל האוויר, לא מהתקיפות עצמן, אלא בעצם מההכנה של המטוסים, פעילות באחת הטייסות של החיל. את רואה את החימושים שמורכבים על מטוסי הקרב, כאן ה-F-15 שראינו, ראינו גם את הקטממים שמעורבים מאוד בכל הפעילות של החיל ביממה האחרונה. וצריך לומר, חיל האוויר מחזיק כוננות מאוד גבוהה, קודם כל את רוב הפעילות ההתקפית שעושה צה"ל ביממה האחרונה מבצע חיל האוויר. יש שירי של טנקים גם, כמובן הכוננות של כוחות הקרקע, יש גם תקיפות שמבצע חיל הים לאורך היממה האחרונה, אבל עיקר המעמסה על חיל האוויר. ואומר לנו היום קצין בכיר בחיל האוויר, קצב האש שלנו, של החיל, יכול להיות גם גבוה יותר, אבל זה תלוי בעניינים אחרים, כמובן גם בהחלטות מדיניות. חיל האוויר מחזיק לא מעט מטוסים חמושים על הקרקע כהכנה לכל התפתחות. הרבה מטוסים באוויר במקביל בשמי הרצועה, דבר שמציינים היום בחיל כהצלחות לא מעטות, כך קוראים לזה, בתקיפת חוליות שיגור. לפעמים זה קורה אחרי שהן משגרות את הרקטות, לפעמים זה קורה עוד לפני. הבוקר גם שמענו על תקיפה של פעיל, צהל הגדיר את זה שמעורב בחוליית שיגור והותקף, ובחיל האוויר מציינים את זה לחיוב, מציינים את זה כהישג. כבר רחבנו, זה משהו שחיל האוויר כל הזמן וצהל בכלל. טוב, כדי אני שומעת שיש אזעקה נוספת כעת בעוטף עזה. משה. כן, אין לי מיקום, אנחנו מיד כשלנו נעדכן. עשרות מטוסים משתתפים בתקיפות במהלך היממה האחרונה, ודברים מעניינים שאומר אותו קצין לגבי בחירת המטרות, לגבי נועל הקש בגג, הסיבה שצהל בעצם מזהיר לפני שהוא תוקף.
אומר, אנחנו מקפידים על הערכים, לא נלחמים באזרחים, גובים מחיר מהמנגנון הצבאי שיושב בלב אוכלוסייה, פינינו אנשים בכל מיני שיטות מהמבנים, ותקפנו רק מבנים שבסוף היו ריקים, אבל עם משמעות צבאית ומשמעות על הסביבה. הוא אומר, ההשפעה התודעתית של תקיפת אותם ארבעה בניינים, הלילה והבוקר ברצועת עזה, אומר, אנחנו גם ממקורות שלנו, מקורות מודיעיניים, מבינים מה ההשפעה של זה. צוק איתן, לקראת סוף המערכה, שתי תקיפות על מה שבצהל מכנים מטרות עוצם, בניינים רבי קומות כאלה ברצועה, רק בלילה האחרון ארבעה בניינים כאלו מותקפים, ובזה כרגע צהל רואה את עליית המדרגה בתגובה שלו. זה לוקח זמן, לא ראינו את זה ממש בתחילת הסבב, זה ככל שמתפתח מכל מיני סיבות, אבל אחת הסיבות שגם ברמה הטקטית לוקח זמן עד שאתה מפנה, יש כל מיני שיטות טקטיות שחיל האוויר מפתח ועובד עליהם גם בשגרה, אם זה כל מיני טילי עזרה עם ראשי נפץ קטנים שמתפוצצים באזור כדי להרחיק את האנשים, יצירה של משהו שמכונה חומת אש, בעצם כדי לראות שכל מי שיצא לו יחזור חזרה כדי למנוע את תקיפת המבנים האלה. ואנחנו יודעים שיש איזו חשיבות, לדוגמה, כשתוקפים, אומר לנו אותו גורם, כשאתה תוקף מבנה של המודיעין של חמאס, יש לזה משמעות גם על ההתנהלות הצבאית של חמאס היום ביממה האחרונה. עוד נקודה שאומר אותו קצין, זה אמירה שאני חושב שהיא יותר כללית על הגישה של צהל גם לסבב הזה וגם לסבבים הקודמים. אנחנו לא רוצים להיות בפינג פונג סביב כל רקטה, זאת אומרת, אנחנו לא מחפשים להיות אלו שיורים אחרונים, לפעמים ניתן לחמאס להיות זה שיורה אחרון, וזה בעצם מה שקרה גם. שלשום בלילה, היוו בצהל להכיל את ה-17 רקטות האלה, לתת לחמאס לראות אותם, ומכאן להמשיך, כמובן שהתמדנו בסיפור של הקורנט. אבל אז קהילה הקורנט שפגע באוטובוס הפתיע אותנו בשעה 4:30 אחר הצהריים, כמעט לפני 24 שעות. מה שאנחנו רואים עכשיו זה בשידור חי, תמונות מסמוך לאותו אזור שנפגע באזור חוף אשקלון, אותו בית שנפגע, ששוחחנו מקודם עם הבעלים של אותו בית מגורים, וכעת אנחנו נעבור לאשקלון, לרועי ינובסקי. רועי, אתה נמצא בתוך אותו בית, בתוך אותו בניין שנפגע פגיעה ישירה אמש, ובו נהרג בן אדם. כן, רינת, ואנחנו קיבלנו עכשיו איזשהו אישור להיכנס לכמה דקות לבניין הזה שנסגר, וככה נוכל להראות לכם תמונות של ממדי ההרס כאן בבניין הזה. אם עדי הצלם יוכל להתקרב ונוכל לראות את מה שקורה כאן בקומה הראשונה. צריך להבין, הבניין הזה, בניין בין ארבע קומות, סופג פגיעה ישירה אתמול סמוך לחצות, וכאן, בקומה הראשונה, היכן שאני עומד, אישה מבוגרת נלכדת תחת הריסות, פורצת גם שריפה בגלל אותם בלוני גז שאתם יכולים לראות כאן לידי. שלושה אנשים נפגעים באורח קל משאיפת עשן, ואותה אישה נלכדת כאן תחת ההריסות בתוך הדירה הזאת שאנחנו רואים כאן מבעד החלון. אם עדי יוכל להתקרב, תוכלו לראות את הדירה, את המקום שבה נלכדה אותה אישה. יכולים לראות גם את הנזק הגדול מאוד שאותה פגיעה גורמת. הקבעים מגיעים לכאן, פורצים את הדלת, מצליחים לחלץ את אותה אישה ואת אותם נפגעים, ויוצאים מהמקום סבורים שאין כאן לכודים. אבל בקומה הרביעית של הבניין הזה עדיין נותרים גבר כבן 48 ואישה תחת ההריסות. הכבאים והשוטרים לא יודעים את זה במשך כמעט חצי שעה. הקומה הזאת שאתם רואים כאן מעליי, רק אחרי כמעט שעה, כשהשכנים מגיעים לכאן, יש גם כתב שלנו, תומר ממה, שנמצא כאן יחד איתם, הוא מצלם, והם מספרים לו שהם מזהים שם לכודים, רק אחר כך מגיעים לכאן כוחות שוב, ומחלצים גם את ההרוג וגם את הפצועה. אנחנו מסתובבים כאן, תראו, ממש בין הריסות בכל הבניין הזה. דווקא אזור שיחסית פחות נפגע, אנחנו נוכל ללכת לאזור השני מסביב.
צד אחר של הבניין, שגם כן ממש נהרס כליל. כן, מה שאנחנו רואים עכשיו זה אותו בניין בין ארבע קומות באשקלון שספג אמש פגיעה ישירה. רועי ינובסקי שלנו נכנס לתוך הבניין. אנחנו רואים תמונות של הרס. נציין באמת ש... בואי תראי את זה, כן. רינת. אנחנו נכנסים עכשיו לקומה הראשונה. זה המקום שככל הנראה נמצאה בו אותה אישה תחת הריסות. עדי הצלם יוכל להראות לנו את המטבח, את האזור שבו ישבו כאן אנשים בזמן הפגיעה. אפשר לראות את ההרס. כמה תושבים מתגוררים בבניין הזה? אנחנו מבינים שיש כאן לפחות ארבע משפחות שהיו כאן בבניין הזה. אותה אישה מבוגרת שהתגוררה בדירה הזאת שחולצה במצב אנוש. למעלה, בקומה השנייה והשלישית, אנחנו יודעים על עוד אנשים שהיו כאן, אבל הם לא נפגעו, נכנסו למרחבים מוגנים ויחסית... לבניין עצמו יש מרחב מוגן משותף? למיטב הבנתנו לא. רינת, אנחנו נעלה גם לקומה השנייה, לראות גם את ההרס שם. ומן הסתם... הקומה הרביעית כרגע היא סגורה בגלל הסכנה. הנה, בואו תראו. עדי, אם תוכל לצלם כאן את החדר הזה. בואו תראו איך נראית הקומה השנייה. כל דירה כאן ממש ספגה נזק כבד. חלק מהדיירים היו בחדר המדרגות, בחדר הפנימי, ולכן הם לא נפגעו. הנפגעים בקומה הרביעית, למיטב הבנתנו, היו במטבח. ואתם רואים שהמטבח הוא זה שספג את הנזק הכבד ביותר. כן. כל מי שלא היה באיזשהו חלל פנימי, לא היה שום סיכוי שהוא לא ייפגע. ואנחנו רואים שכל הקיר שנמצא בחזית הבניין, פשוט אין שום דרך לצאת מהנזק. וזה מה שראינו לכם. ומה שקורה בקומה הרביעית, התקרה ממש קרסה? גם התקרה קרסה, רינת, אבל גם הקיר שנמצא בחזית הבניין קורס. ואז מה קורה? אותם שני אנשים שנמצאים שם, גם ההרוג וגם האישה שנמצאת איתו, פשוט נלכדים תחת ההריסות. זה מה שקורה שם. אף אחד לא שומע אותם, אף אחד לא יודע שהם נמצאים שם. גם השכנים שהיו כאן, לפחות בשלב הראשון, לא ידעו שהם נמצאים כאן. לא ידעו. ומה שקורה שהכבאים מסתובבים כאן, איפה שאני נמצא כרגע, מחפשים, ולא מוצאים שום דבר. אנחנו נקראים לצאת כרגע מהאזור, אבל צריך להבין, רק אחרי שעה מגיעים לכאן שכנים. הכבאים שכבר סיימו את החילוצים, כבר לא נמצאים שם, אחרי שעה מגיע לכאן אותם שכנים, יחד גם עם הכתב שלנו. כן, בזכות עומר מאמיה שמתקשר למשטרה, בעצם מבינים שאותו הרוג מחמוד אבו אסבה נותר שם. התושבים של הבניין בין ארבעה הקומות הזה בעצם מפונים מן הסתם. לגבי הבניינים לצידו, התושבים עדיין נשארו שם? כן, ויש כאן הרבה מאוד אנשים של מס רכוש שעוברים עכשיו לעמוד את הנזקים גם בשאר הבניינים. העוצמה כאן של העדף הייתה כל כך חזקה, שלא רק הבניין הזה שאתם רואים כאן נפגע ורואים את באמת הפגיעה מאוד מאוד קשה, אלא גם בניינים מסביב בגלל ההדף, אם זה זכוכיות, אם זה נזקים אחרים. גם יש פה שלושה נפגעי חרדה שפונו תוך כדי. וכרגע יש כאן בעיקר צוותים של מס רכוש שהם אחראים על המקום כדי לעמוד את הנזקים. יש כאן בבניין הזה, בחזית הזאת, יש ארבע דירות בארבע קומות, אבל בחזית השנייה יש עוד ארבע דירות שלא נפגעו, אבל הדיירים לא מתגוררים כאן. המבנה הזה כרגע מוגדר כמבנה מסוכן, ולכם כולם פונו. למעשה כל מי שמתגורר בחזית, איפה שכרגע אנחנו הצבענו עליה, נפגע בצורה כזו או אחרת, בין אם באופן ישיר, על ידי רסיסים, בין אם בגין שאיפת עשן, בגלל שאיפת עשן, בגלל השריפה שהייתה פה. מי שלא הגיע לחדר מדרגות, או מי שלא הגיע לאיזשהו מרחב פנימי כאן, אין כאן ממדים, אבל מי שלא הגיע לאיזשהו מרחב פנימי בתוך הבניין הזה, נפגע.
גם ההרוגים וגם אותה אישה שדיברנו עליה כרגע, כולם היו במטבח, באזור שהוא פונה לחזית, וכשהטיל פוגע בחזית, קשה מאוד להימלט מזה. ברור. הרוג ופצועים ונזק רב לרכוש באשקלון. תודה רבה לך, ינובסקי. תמונות של הרס, תמונות נוראיות של הרס, אנחנו רואים משם. זאב קם, שלום לך. ונאמר גם שלום לדוקטור קובי מיכאל, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום. שלום וברכה. השעה עכשיו כמעט עוד מעט 4:30, עוד מעט 24 שעות מאז הסבב האחרון מתחיל. הקבינט המדיני-ביטחוני מתכנס בשעה הזאת. יש לך הערכה לאן אנחנו הולכים מכאן? אני שמעתי שהוא כבר סיים את התכנסותו. לפי מה שאני יודעת, תרם. אני מניח שתהיה תגובה ישראלית, ולו מכיוון שבשלה הכרה והבנה שההרתעה שהייתה כבר איננה, נשחקה דק, ולא ניתן יותר לקיים מציאות של הסדרה או לקראת הסדרה מבלי שאנחנו משקמים את ההרתעה, ושיקום ההרתעה יצטרך להיות דרך תגובה די קשה, שאני מניח שגם היא תזכה לאיזושהי תגובה של החמאס. יהיה כאן עוד איזשהו סבב אלים להערכתי, שבסופו של דבר יחזיר את הצדדים למסלול ההסדרה, אבל לאחר גביית מחיר מהחמאס ומהג'יהאד האיסלאמי. ואני קוראת היום שאתה כותב שמי שאחראי לסבב הזה, להסלמה, זה הג'יהאד האיסלאמי. אני חושב שהג'יהאד האיסלאמי יותר מהחמאס פעל ליצירת ההסלמה הזו, קודם כל בהכוונה איראנית, מכיוון שיש כאן מוטיבציה איראנית לשמר את הגזרה הזאת או את החזית הזאת כחזית פעילה, כחלק מאיזושהי תפיסה הרבה יותר רחבה, שקשורה למשוואת ההרתעה האיראנית. כדי להסיט מהצפון לדרום. בדיוק כך, כדי להסיק את צהל פה, להטיש אותו פה, ואז בעצם להפחית מיכולתו לפעול כנגדם בזירה הצפונית. ובסופו של יום, החמאס נקלעה לסיטואציה די בעייתית. למרות שלהגיד את המילה, את המשפט חמאס נקלע, זה קצת מוזר. כלומר, הוא שולט ברצועה. חמאס שולט ברצועה זה נכון, אבל החמאס שולט ברצועה זה נכון, אבל החמאס, יש אתגרים מתוך הרצועה הפנימה, גם על ידי הארגונים האחרים, ובראשם הג'יהאד האיסלאמי, אבל גם מצד האוכלוסייה, וגם מצד תומכי פתח רבים שנמצאים בתוך הרצועה, שמאוד לא אהבו את הרעיון של לכאורה מכירת המאבק הפלסטיני לאורך הגדר, במסגרת המיזם הזה של צעדות השיבה בעבור חופן דולרים. עוד יותר לא אהבו את הרעיון שרוב הדולרים הלכו למקורבי החמאס, ועוד יותר לא אהבו את הרעיון שהתגובה של חמאס, התגובה הראשונית של חמאס לאירוע שהיה לפני יומיים, אותו מבצע שנחשף, הייתה ביניהם תגובה מתונה ומדודה מדי. ולכן החמאס הודגרה הן על ידי הג'יהאד והן על ידי האוכלוסייה המקומית. אבל אותה תגובה של טיל קורנט זה ממש עליית מדרגה, שזה היה נראה לי ברור לחמאס שיוביל לסבב תגובה קשה מצד ישראל. תראים, קודם כל אני לא בטוח, אני לא יודע להגיד, אבל אני לא בטוח שטיל הקורנט הזה נורה על ידי חמאס. לא מן הנמנע שהוא נורה על ידי הג'יהאד האיסלאמי, למרות שחמאס לכאורה לקחו אחריות על העניין הזה. אבל החמאס לדעתי קוראת את ישראל טוב וטוב מאוד אפילו, והם שמעו את ראש הממשלה ברוב קשב, הקשיבו למה שאמר לפני יומיים בפריז. ביום ראשון. כן. שישראל לא מעוניינת כן, עליך. כשהסביר מדוע לישראל נכון יותר להגיע להסדרה, ומדוע לא נכון מבחינת ישראל להיכנס למערכה צבאית מקיפה. ונדמה לי שהם מרגישים שהם יכולים למתוח את החבל וללכת עד הקצה, כאשר ברקע הדברים עומדת המוטיבציה שלהם לעצב כאן משוואת הרתעה חדשה, ברוח הדברים, כפי שנאמרו גם לידי אהוד יערי ואחרים, ברוח המודל של חיזבאללה, ואומר שהחמאס היא זו שקובעת מה תג המחיר בעבור כל מה שנתפס בעיניה כהפרת ריבונות או כפגיעה, ולכן הם מרגישים מספיק בטוחים כדי לעשות את זה. אבל אנחנו רואים את התגובה הישראלית של איזושהי עליית מדרגה, של נכון? פגיעה במבנים, של פגיעה מכירים, בבתים. דרך אגב, זה סוג של מיסקלקולציה. אנחנו מכירים את זה גם מלחמת לבנון השנייה, 2006, מה קרה עם חיזבאללה ומה אמר נסראללה לאחר המלחמה, שלו היה יודע שזאת היא התגובה הישראלית, הוא לא היה בכלל מורה על חטיפת החיילים. ויכול להיות שגם כאן בסוף התברר שחמאס עשתה כאן איזושהי מיסקלקולציה, והעריכה לא נכון את מידת הנכונות של ישראל לספוג ולהכיל את האירועים. להערכתי זאת תהיה החלטת הקבינט, ולהערכתי המהלומה שתונחת על חמאס תהיה חריפה וקשה יותר
מהמעלומות שהונחתו עד כה, ולו בכדי לשנות את משוואת ההרתעה שחמאס מנסה לעצב מחדש. עד כה ביחס, טוב, אנחנו מיד נמשיך איתך, פשוט כרגע אנחנו רק נאמר לכם שהשעה עכשיו 4, ממש כעת, ואנחנו מתחילים כעת משדר מיוחד של וערי החדשות, עוד ונמשיך. כן, שוב שלום לכם, אז אנחנו בערי החדשות במסגרת מעט שונה לאור ההסלמה בדרום. אנחנו נמשיך לעדכן אתכם לגבי המצב. איתי באולפן זאב קם, שלום לך. אהלן. דוקטור קובי מיכאל, שלום גם לך. רועי קייס ומשה שטיינמץ, אבל ראשית אנחנו רוצים לעבור לסדרות, לדיווחים שלך, איציק זוארץ. לפני חצי שעה, פחות או יותר, פגיעה בבית באזור חוף אשקלון. במזל לא היו שם בני אדם, כלומר אין נפגעים, רק נזק לרכוש. נכון רינת, ואתם שוחחתם עם בעלי הבית שייק שקד, הרקטה הזאת פוגעת בבית שלו באחד המושבים במועצה האזורית חוף אשקלון. זה קורה לפני משהו כמו חצי שעה כאשר אנחנו שומעים ברקע דיבורים על הפסקת אש בשעה 3:30, אז זה כבר לא יקרה, כי בשעה 3:50 שמענו אזעקת צבע אדום נוספת, הפעם במועצה האזורית אשכול. שם ככל הנראה מדובר בשטח פתוח ללא נפגעים וללא נזק. ואם אנחנו חוזרים לפגיעה בחוף אשקלון, אז הרקטה הזאת פוגעת סמוך למרחב המוגן של אותו בית. צריך לומר שנגרם שם נזק קל, ככל הנראה גם אם היו אנשים בתוך הממד הזה הם לא היו נפגעים, וזה גם מראה על החשיבות של השימוש במרחב המוגן. אבל הם החליטו לעזוב את הבית בגלל המצב, והבית שלהם הוא זה שנפגע. עוד אזעקה שנשמעת אצלנו כאן בסדרות, כנראה נפילה בשטחים פתוחים, זה מה שהצלחנו לשמוע, לפחות מהמקום שבו אנחנו עומדים. והאזעקה האחרונה לפני כמה דקות באשכול, אנחנו כבר מתקרבים למספר גבוה של 450 רקטות בתוך משהו כמו 24 שעות. מערכת כיפת ברזל מצליחה לירט כ-25% מהרקטות האלה, כ-100 רקטות מיורטות, 24 רקטות נופלות בשטחים בנויים על מבנים, פגיעות ישירות גם גורמות לנפגעים. יש הרוג אחד במהלך הסבב הזה, באותה פגיעה בדירה באשקלון, עוד אישה שנפצעה שם אנוש בינוני, ועוד כ-80 פצועים קל, מרביתם נפגעי חרדה, והשאר נפגעים גם מרסיסים וגם מחבלות, כאשר הם היו במנוסה ובריצה לעבר המרחב המוגן. חשבנו שזה אולי הולך להסתיים בשעה 3:30, אבל כאמור האזעקה האחרונה נשמעת קצת לפני השעה 3:50 במועצה האזורית אשכול, ואני מניח שאנחנו עדיין לא בסוף הסבב הזה. כן, איציק, אנחנו גם שמענו את הדיווחים של גל ברגר מהמקורות שלו, שאומרים לא דווח על שום רגיעה ב3:30, ואנחנו גם רואים את זה היטב בשטח. תודה רבה לך, אנחנו נשוב אליך בהמשך. עכשיו לקריה, שם מתכנס במשך כבר כמה שעות, מעל 4 שעות, הקבינט המדיני-ביטחוני, ועמיחי שטיין, הסתיים הדיון? כנראה שהסתיים, זה בכל אופן הדיווח שאנחנו מקבלים. עוד לא ראינו את השיירות יוצאות מפה, אבל הדיווח הוא שהישיבת הקבינט הסתיימה אחרי, נגיד, בערך 6 שעות שבהם ישבו השרים יחד עם ראש הממשלה, שר הביטחון, ראשי מערכת הביטחון, ראש המוסד שהגיע, היועץ המשפטי הממשלה. במילים אחרות, דיון מאוד מאוד ארוך מהבחינה הזאת. צפויה לצאת, כמו בפעמים הקודמות, הודעה עד כמה היא מפורטת, זה כאמור נצטרך להמתין מהבחינה הזאת. אבל בהמשך לכל הדיווחים על הפסקות אש שדיברתם עליהם מהצד הפלסטיני, לכל מיני דיווחים ושמועות, אין לנו שום התייחסות מהצד הישראלי לכל אותם דיווחים שמגיעים מהפלסטינים בעניין אולי הפסקת אש או זה סיכומים לרגיעה מהבחינה הזאת. אנחנו עדיין כאמור מחכים להודעה שאמורה לצאת בתום ישיבת הקבינט. האם אנחנו יודעים שבשש שעות האלה התקבלו איזה שהן החלטות, או שהיה רק עדכון לאחר ההתייעצות הביטחונית שהתקיימה אמש? צריך להגיד שאנחנו יודעים שאתמול בסופו של דבר התקבלו לא מעט החלטות בתום כל ההתייעצויות הביטחוניות שהיו פה עם שר הביטחון וראש הממשלה וראשי מערכת הביטחון. השרים היו אמורים היום בסופו של דבר לקבל עדכון. עד כמה התקבלו החלטות בישיבה, זה כאמור אנחנו נצטרך להמתין ולראות. בסופו של דבר
זה ישיבה שנועדה יותר להתקן, פחות מה שנקרא לקבלת החלטות. בעבר אגב יצאה הודעה של מה שנקרא הקבינט הסמיך את צהל להגיב, הודעות כלליות מבחינה הזאת. שוב, אני אומר, צריך להמתין לראות עד כמה הודעה המפורט שתצא בתום ישיבת הקבינט, כדי להבין באמת מה יתקבל באותם שש שעות של דיון. תודה רבה לך, עמיחי. נחכה לעדכונים שלך ברגע שתצא הודעה מסודרת. הולכים כעת לנתיב העשרה, שם אנחנו דיווחנו שלפני כחצי שעה נפגע בית, נפגע מבנה, לא היה רק נזק לרכוש, אסף פוזיילוב, אתה נמצא שם, ואנחנו עם העדכון שלך בעניין הזה. כן, אז המטח הזה כלל 4 או 5 רקטות פצצות מרגמה בעצם, בקוטר של 60. מטח של 4 או 5 כאלה שהתפוצצו בשטח בנוי, גם ביישוב הזה, גם ביישוב סמוך לכאן. אחת הרקטות התפוצצה על גג של ממד, של מרחב מוגן, בזמן שבני הבית לא היו בבית הזה, גרמה לנזק. ובעל הבית הוא חקלאי שהיה באותה עת בחממות שלו, שמע את הצבע האדום, שמע את הפיצוצים. אני דיברתי איתו ממש בזמן הפיצוצים, הוא אמר לי שהוא שומע את הפיצוצים מאזור השטח הבנוי, הוא חושב שנפגע בית, עלה מהחממות אליו הביתה כדי לבדוק, לראות איפה הנפילה, גילה שזה אצלו בבית, על גג הממד שבעצם עצר את הנפילה, והנזק הוא יחסית קטן מאוד, וכאמור, בלי נפגעים. דווקא על גג הממד החדש שהוא בנה בשנים האחרונות, בדיוק למטרה הזאת, ממד גדול ונרחב שבו כל המשפחה יכולה להיכנס ולישון, גם הילדים, גם הנכדים אפילו, והשתמשו בו מאות פעמים מאז. אותו ממד עכשיו עצר את הפגיעה, עצר את הנזק, וכאמור בלי נפגעים. לפני כ-20 דקות גם רקטה לאזור שטח חבל אשכול, גם התפוצצה בשטח פתוח ללא נפגעים. הירי הזה נמשך גם בשעות האלה. תודה רבה לך, אסף פוזיילוב. אנחנו חוזרים לבית החולים סורוקה, שם את נמצאת כתבתנו ורד פלמן, ואם נחזור רגע לתחילת האירועים, ליום שני לאותה תקרית בה נהרג סגן אלוף מם, וקצין נוסף נפצע, אנחנו יודעים שהוא מאושפז שם בסורוקה, מה מצבו כעת, ורד? כן, אז אנחנו מדברים על אותו קצין שכאמור גם את זהותו לא ניתן לומר, ניתן לומר רק שהוא בדרגת סרן, ומצבו אכן הולך ומשתפר, הוא עדיין מאושפז בטיפול נמרץ כללי. פגשתי פה את אחיו ממש לפני דקות ספורות, והוא אמר לי, המצב הרבה יותר טוב, אנחנו מתפללים לבשורות טובות. זה רק מה שהוא הסכים להגיד ככה בקצרה. המשפחה מנועה כאמור לדבר בשל החשאיות של אותה פעולה, בשל הסיווג של אותו קצין מאוד, בוא נאמר, ביחידה מאוד מאוד מובחרת, ולכן כאן הם שומרים כמובן על שתיקה, אבל כאמור מצבו מתייצב, הוא אולי צפוי בשעות הקרובות, ביממה הקרובה, לצאת מטיפול נמרץ כללי ולעבור לאחת המחלקות כאן. ופגשנו פה גם כן את המשפחה המורחבת של אותו חייל, כפי שגם דיברנו עליו בשעה הקודמת, אותו חייל שנפגע כתוצאה מנפילת הטיל על האוטובוס בשער הנגב אתמול, כמעט לפני 24 שעות. כל המשפחה שלו מכונסת כאן בחוץ, מחכים שהוא יתעורר, ממש בציפייה מאוד גדולה. אמא פה אומרת לי, אנחנו רק מחכים לראות אותו. מצבו עדיין מוגדר קשה, הוא לא בסכנת חיים כבר, כך גם נאמר למשפחתו, אבל כאמור הם לא יודעים את היקף ממש הפגיעה, הם רק יודעים שאין פגיעה מוחית, שזה מאוד מעודד אותם, אבל הם מבקשים מכולם להתפלל לשלומו, לבריאותו, הם מחכים כאמור לראות אותו, ואז אולי גם הם ישתפו אותנו את אמצעי התקשורת יותר במצב, בתחושות. כאמור כרגע הם מכונסים כאן בלובי של טיפול נמרץ כללי בבית החולים סורוקה, קרובי משפחה, חברים מהלימודים, מהצבא, הגיעו לכאן כולם. תראי, רינת, זו סיטואציה מאוד קשה שלצערי אני נחשפתי אליה פעם אחר פעם, גם במבצע צוק איתן וגם במבצעים הקודמים. המשפחות הללו שיושבות ומחכות ולא יודעות בדיוק מה המצב של אותו בן, של אותו החייל, הם בעלתה, הם פשוט במצב של חוסר אונים במצב הזה, והמצב הזה הוא לפעמים הרבה יותר קשה
קשה מהידיעה עצמה, וכאמור הם עדיין מחכים כאן, והיו פה גם פצועים כאמור קלים שחלקם כבר שוחררו. יש פה מעט מאוד, סך הכל הגיעו לכאן מאתמול בחמש בערב 10 נפגעים, חלקם גם הגיעו בעצמם בלי פינוי של מד"א, נפגעי חרדה. גם נהג האוטובוס, אותו אוטובוס שנפגע יש לומר, הגיע לכאן בשעות הלילה לאחר שחש מצוקה מאוד קשה. אחיו סיפר לי בשיחת טלפון איתי שהוא חש באמת מצוקה מאוד גדולה על רקע מה שקרה. הוא לא מבין איך כל זה הסתיים בכך שהוא בעצמו לא נפגע, הוא פשוט יצא החוצה מהאוטובוס וראה את מה שקרה. הוא רק שתי דקות לפני כן, כך הוא מתאר, הוריד קבוצה של 50 חיילים במקום, נסע מעט, חזר, ואז הראתה הפגיעה הזאת באוטובוס. כאמור, המצב הנפשי שלו מאוד קשה, כך הוא מתאר, ואנחנו נמשיך ונעדכן מפה. כן. כשרואים את התמונות שהפלסטינים פרסמו אמש על אותו פיצוץ, על אותה פגיעה של טיל באוטובוס, בהחלט אפשר להבין את השוק של אותו נהג. אז רק נחזור, אותו, תודה לך ורד, אותו חייל שנפצע קשה, עדיין מצבו מוגדר קשה אבל יציב, והקצין שנפצע בשני בלילה, מצבו משתפר. עכשיו אנחנו רואים את אותם תמונות של האוטובוס מאמש, שאותו טיל קורנט פוגע בו ובעצם מתחיל את כל סבב ההסלמה הזה. וקייס, אנחנו עכשיו מדווחים על מקורות פלסטינים שאומרים ברגע שישראל תפסיק לתקוף, גם אנחנו נפסיק. נכון, ובינתיים אנחנו מדווחים על הרוג בתקיפה ישראלית בצפון הרצועה. כמה הרוגים מתחילת היום? סך הכל אנחנו מדברים מאתמול, מי שהחלה ההסלמה, ירי הקורנט, המתחים והתקיפות שלאחר מכן, אנחנו מדברים על 7 הרוגים פלסטינים. חלקם, אגב, הזרוע הצבאית, הזרועות הצבאיות, בעיקר של הג'יהאד האיסלאמי, יודעת שההרוגים שייכים לאותה זרוע צבאית. וכרגע אנחנו מקבלים באמת את הדיווח הזה על עוד הרוג פלסטיני. בשעה האחרונה יש איזשהו דיווח בערוץ אל-קוץ הפלסטיני, שגם כן מקורב לחמאס, שאומר שבינתיים כל עוד ישראל ממשיכה בתקיפות שלה, אז הפלגים הפלסטינים נמצאים במצב של תגובה. אם ישראל תפסיק, אז כל דבר בעיתו. כן. זה הדיווח כרגע. מן הסתם, משה, אנחנו עדיין לא שומעים איזושהי תגובה ישראלית לדיווח הזה? לא, תראי, בצהל אמרו הבוקר, דיברו על מדרגות הסלמה הבאות, אבל אפשר ללמוד מזה גם לגבי הפסקת אש. אמרו שסל הכלים רחב, וצהל ערוך להרבה אפשרויות של הרחבת הפעילות שלו בעזה. אגב, אם זה כוחות חיר, גדולים שיורדים דרומה מאתמול, שריון, תגבורים של עוד מערכים בצהל, בטח של פיקוד העורף ושל מערך ההגנה האווירית, גם במחשבה להסלמה נוספת בסבב הזה. בואי נשמע דברים שאומר מפקד חיל האוויר. ההלוויה הייחודית הזו נערכת 24 שעות לאחר ההלוויה של סגן אלוף מן הלוחם שנהרג בפעילות מבצעית בעזה. פעילות שדורשת אומץ לב ותעוזה שרק מעטים מפגינים. אני גם מצדיע לגבורתם של אנשי טייסת דורסי הלילה וללוחמי יחידה 669 שחילצו את הכוח המיוחד תחת אש. אני גאה ברוח החיל. האלוף נורקין היום אומר את הדברים בהלווייתו של יקיר נווה, טייס חיל האוויר שנפל מעל הכנרת לפני 56 שנים. ומצאו את שרידי גופתו לפני כשבוע וחצי. נכון, לפני כשבוע וחצי נמצאו שרידי גופתו. הוא מדבר על טייסת דורסי הלילה, טייסת מסוקים שהובילה את לוחמי 669 במבצע חילוץ שהיה משטח הרצועה של אותו כוח מיוחד. ביום ראשון בלילה. עוד ועוד שברי פרטים, אגב, מתחילים לזרום על זה. לפי הרבה דיווחים, בעיקר דיווחים פלסטיניים, מתברר שחלק מהפינוי, הרי דובר על כך שהכוח היה בעומק 3 קילומטרים בתוך הרצועה, חלק מהפינוי הם עשו ברכב, באותו רכב שבו הם היו, התפנו לאחור תוך כדי חילופי האש עם אנשי החמאס, ולפי חלק מהדיווחים, בערך 0.5 קילומטר מהגבול הם נתקעו מסיבה מסוימת. יש דיווח שהם פשוט הרכב התנגש בקיר, כנראה תוך כדי המרדף,
ושם הצליח לנחות מסוק צהלי ולחלץ אותם. על כך הדברים של מפקד חיל האוויר, שמן הסתם מהלוויה חוזר לבור בקריה כדי להמשיך. והתחלתי להגיד לך שעל תוכניות להמשך גם דובר צהל אמר את זה הבוקר, מגוון רחב של כלים, אבל ההחלטה, כך אני מצטט, בתיאום עם הדרג המדיני, אז זה גם לגבי הסלמה וגם לגבי הפסקה, והתקיפה שרואי דיווח עליה הייתה אחרי 3:30, צריך גם את זה לומר. כן, ושמענו מאז ירי רקטות לעבר ישראל, זאב קם, כתבנו בכנסת, מן הסתם, כשקוראים אירועים כאלה, כל החוקים שעומדים על הפרק נמצאים בהולד, אנחנו גם שומעים תקיפות של האופוזיציה, את הקואליציה, אבל ככה במינון. נכון, צריך להגיד, אנחנו ראינו היום ממש פשיטה של חברי הכנסת על אזורי הדרום, על היישובים שנמצאים תחת התקפות של רקטות מאז אתמול. גם ח"כים ושרים מהליכוד, כמו מירי רגב ואחרים, אבל בעיקר דווקא המפלגות באופוזיציה, כמו יש עתיד, יש לפיד והמחנה הציוני, גם גבאי וגם לבני, הגיעו לכל מיני מקומות ברחבי הדרום. אנחנו רואים קו מאוד מעניין, קצת שונה ממה שראינו בעבר במבצעים דומים, גם בעזה וגם בלבנון. אופוזיציה שדי ביקורתית כלפי הממשלה, כבר למין ההתחלה של המבצע. כלומר, בעבר, אם את זוכרת בצוק איתן, מבצע שהתארך למשך תקופה מאוד ארוכה, הביקורות מתוך האופוזיציה התחילו להגיע בשלבים היותר מאוחרים שלו, אחרי שבועיים ושלושה של מבצע. פה את רואה שמיד על ההתחלה, כבר בביקור הראשון של ציפי לבני, של אבי גבאי, איתן קבל ואחרים, ביקורת מאוד קשה על הקואליציה, על הממשלה ועל ההתנהלות שלה, כשבעצם מאגפים אותה מימין. את שומעת את אבי גבאי, את יאיר לפיד, דורשים מראש הממשלה, דורשים מהממשלה והקבינט להתחיל לתקוף ולפגוע בחמאס בצורה הרבה יותר משמעותית, הרבה יותר כואבת בהשוואה למה שראינו עד היום. והדבר הזה הוא בהחלט מעניין, כי אנחנו זוכרים את ראש הממשלה נתניהו, כשהיה יושב ראש אופוזיציה בזמן לבנון השנייה, הוא את כל ההצלחה שלו אחר כך ואת הקרדיט שהוא קיבל גם בתקשורת וגם בציבור הרחב, זכה בין היתר לאור העובדה שהוא ניהל אופוזיציה ממלכתית שתומכת בממשלה בתקופת מערכה צבאית לא פשוטה. האופוזיציה, לפחות נכון להיום, ביום הראשון של המבצע, מתנהלת בצורה הפוכה לחלוטין, ביקורתית, עד כדי אמירות לא פשוטות כלפי הממשלה. מן הסתם, אנחנו נראה את השרים שיוצאים מהקבינט, לאט לאט גם מתייחסים לביקורת הזו. כן, בינתיים שקט, אפשר לומר. נכון, צריך להגיד שבינתיים אנחנו זוכרים הרי מבצעים קודמים את הדברים של בנט ושל ליברמן ואת כל ההתקדשויות בתוך הקבינט ותוך הממשלה. את זה עוד לא ראינו. מצד שני, עוד מוקדם, היום עוד ארוך, רק התחלנו, זה עוד יכול להגיע בהמשך. בהחלט אבל אווירה הרבה יותר פוליטית בתחילת המבצע הזה. כן, ודוקטור קובי מיכאל, שאתה בעצם אומר שאתה מעריך שאנחנו כן הולכים לקראת מערכה, אם אנחנו נשווה את זה למה שהיה בצוק איתן, הפעם זאת מערכה שתהיה קשה יותר או באותו סדר גודל? לא בהכרח דומה. זאת אומרת, אני מעריך שהקבינט יקבל החלטה, הוא כבר קיבל החלטה להחמיר את התגובה, להחריף את התגובה. זה לא בהכרח אומר שאנחנו נמצא את עצמנו בתוך מערכה קרקעית רחבה, בתוך הרצועה. אבל אני חושב שחשוב מאוד לחדד את הדילמה בפניה עומד הדרג המדיני בישראל, והיא דילמה לא פשוטה כלל ועיקר. והדילמה הזאת קשורה גם ליום שאחרי. מה קורה ביום שאחרי המערכה? והרי בסופו של יום, אחרי הפעלת כוח על חמאס, מה עושים? בוודאי, הרי בדיוק. בסופו של יום ישראל איננה חפצה לחזור ולשלוט ברצועה, בוודאי שלא לכבוש אותה ולא לנהל את חיי היום-יום של 2 מיליון תושבים. אבל מה האופציות שעומדות? האופציות שעומדות הן רעות מאוד. חמאס היא גם אופציה רעה מבחינת ישראל. חמאס הוא ארגון טרור, איננו מכיר בישראל, וקורא להשמדתה של מדינת ישראל. לא רק שהיא רעה, היא לא אפשרית. היא אפשרית, אבל היא לא טובה. אבל היא פחות גרועה מהאופציות האחרות. האופציות האחרות גרועות יותר. אני מניח שהאינטרס הישראלי מבקר, מעדיף את חזרתה של הרשות הפלסטינית לשליטה אפקטיבית ברצועת עזה, אבל האפשרות הזאת לא קיימת. האפשרות האחרת, זולת חמאס, היא או מציאות של כאוס ואנרכיה שם, או שארגון שהוא מיליטנטי יותר, קיצוני יותר, מחמאס ינסה לנהל שם את העניינים, ואיתו אנחנו נצטרך לנהל את הדו-שיח הזה, גם אם לא במילים, אלא באמצעים אחרים. ולכן האינטרס הישראלי ברצועת עזה הוא אינטרס מאוד מוגבל, הוא אינטרס ביטחוני מעיקרו. אין לנו שם לא אינטרס טריטוריאלי, לא אינטרס פוליטי ולא אינטרס כלכלי. כדי לממש את האינטרס הביטחוני הזה, אנחנו צריכים שתהיה שם כתובת אחראית,
שיש שם שלטון אפקטיבי בטריטוריה ולמול האוכלוסייה, ושאותו שלטון גם יהיה מורתע ומוחלש מבחינת צבאית. זאת שאלה שאפשר לדבר עליה הרבה. קודם כל אנחנו ננסה להבין באמת האם אנחנו הולכים לקראת מערכת צבאית, מיד אנחנו נמשיך איתך. אבל אנחנו לאורך המשדר הזה כל הזמן עוברים בין המוקדים השונים, וכעת אנחנו רוצים לחזור לאשקלון, לרועי ינובסקי. רועי, בוא נראה אותך. כן, אני רואה אותך שם, ואני יודעת שיש לצדך מרואיין. אנחנו איתך. כן, רינת, קודם כל אנחנו מסתובבים כאן בין הבניינים לצד הבניין שספג את הפגיעה, ומסתכלים גם על מצב המקלטים. קודם דיברנו על המרחב המוגן בתוך הבניין. אז כן, יש כאן מקלטים ליד בניינים, אבל להגיע מקומה שלישית או רביעית זה מאוד קשה, לכן חלק מהדיירים לא היו בצד ליד המקלטים בזמן הפגיעות, אלא היו בחדרי מדרגות, או אפילו יש כאלה שלא נכנסו למרחב המוגן, חלקם בין הנפגעים. יש כאן גם מקלט ציבורי שנמצא כאן ברחוב, שהוא היה נעול בזמן אתמול, בזמן האזעקות, רק אחר כך מספרים לנו שפתחו אותו. באמת נמצא איתי כאן מימון ביטון, אתה מתגורר ממש בניין ליד בניין ליד הפגיעה. Okay. בוא תספר, איפה היית אתמול בלילה בזמן האזעקה? 12 וחצי בלילה, אני מטפל באבא שלי, הוא אדם סעודי. היה בום אדיר, אני נהג אמבולנס ומילואים, אז ירדתי למטה לראות מה קרה. וראיתי את הבניין הזה אפוף לאבות, והשדה של הגז גם דלק. החבר'ה של כיבוי אש קיררו את הבלונים, פירקו, וככה נגמר האירוע. אבל במשך 24 שעות, 450 טילים, זה לא הולך. איך קרה בעצם שנשארו שני אנשים בתוך הבניין? מי שלא הספיק או מי שישן, לא הספיק לקום, חטף. אנחנו מבינים אבל שרק חצי שעה אחר כך מצאו את הלכודים למעלה. אתה הבנת מה קרה? חיפשו, היה פה, היה אשן ויש, לא התקרבו. פחדו, יש פה מלא בלונים, גם מצד שני יש בלונים. זה 16 דירות שנפגעו פה. האנשים פונו. איך זה היה נראה ממש דקה אחרי זה? מלחמת עולם. אבק ענק ואשן שחור וצעקות של האנשים הלכודים. קטסטרופה. אני רואה שיש פה גם בניינים אחרים שנפגעו. הבניין שלנו נפגעו שתי כניסות, וקולטים, איזה 12-13 קולטים. והנה, יש פה צוות של מס רכוש, שמחליפים לאנשים את הציוד שנפגע. יצא לך לראות את הנפגעים? לא. הרחיקו אותנו, היה סרט אדום, הרחיקו אותנו. מה עושים ביום שאחרי? אומרים תודה לאלוהים וממשיכים, החיים ממשיכים. הערבים לא רוצים שקט. הם בעזה רעבים ללחם, אוכלים מנה פלאפל בשתי שקלים, מנה שווארמה ב-10 שקלים, ו... אז צריך לעצור להם את החשמל. ביבי וליברמן צריכים ללכת הביתה, מספיק. אתה שומע עכשיו שאוטוטו אנחנו בדרך להפסקת אש, יכול להיות שיגמרו, אז מה אתה חושב? הם קובעים מתי יהיה הפסקת אש, לא אנחנו. הם קובעים, אנחנו לא קובעים כלום. טוב, תודה רבה לך שדיברת איתנו. קולות שאנחנו שומעים כאן כבר כמעט 24 שעות מאשקלון, תושבים שממש חיים תחת שגרה של כמעט יום שלם של אזעקות, כולל נפגעים בנפש ונזקים כבדים כאן גם לרכוש. עדיין רינת מסתובבים כאן הרבה מאוד אנשים של מס רכוש, פועלים שמתקנים שם, מתקנים עדיין כאן את הנזקים, כוחות משטרה ופיקוד העורף, ומשהו אחרון שיצטרך להיבדק כאן בצורה יסודית זה מה קרה כאן עם המקלטים, כי אנחנו שמענו מכמה אנשים ותושבים וגורמים שלא מעט מהמקלטים היו נעולים ורק אחר כך פרצו אותם. זה משהו שיבדק פה גם על ידי פיקוד העורף וגם על ידי העירייה. תודה רבה לך ינובסקי. אנחנו רוצים גם לעבור כעת לסדרות, להתעדכן גם לגבי מצב המקלטים שם, שתכף אנחנו נשמע על כך, אבל ראשית אבי דאבוש, אנחנו פונים אליך, פעיל חברתי, תושב סדרות, מספר 8 במרץ, שלום לך. שלום, ערב טוב. אז כאמור, אתה מתגורר שם. דבר ראשון, אני אשמח אם תספר על השעות האחרונות בסדרות, לאחר הבוקר הקשה, הלילה הקשה, היממה הקשה האחרונה.
האמת היא שהיום הייתי בהרבה מאוד מקומות, יחד עם סיעת מרץ התחלנו פה בבוקר, ממש איפה שאני עומד כרגע, ליד סובר הגז, עוד לפני שהספיקו באמת לחבות אותו סופית. אחר כך המשכנו למועצה האזורית שער הנגב, משם למגן ונירים באשכול, אז ככה הייתה לי פריסה רחבה. יחסית, והכל יחסי, יש לנו פרספקטיבה קצרה בחיים, שקט בשעות האחרונות, אפשר להגיד, להגדיר במונחים שלכם שקט מתוח, אבל אנחנו באמת מקווים שיהיה שקט, יהיה שקט קצר טווח, אבל יותר מזה באמת יהיה פתח לאיזושהי הסדרה והסכם מדיני ארוך טווח. אנחנו שמענו כעת מרויאנובסקי על קשיים בכניסה למרחבים מוגנים באשקלון. מה המצב בסדרות? שם זמן ההתראה הוא 15 שניות. האם ערוכים שם להסלמה הזאת? המצב באשקלון, אשקלון היא עיר הולדתי, עיר הולדתי ואני מכיר אותה היטב וההורים שלי גרים שם. אשקלון היא במצב שונה מסדרות. כן. לא, אז אני אומר, באמת המצב בסדרות שונה מהמצב באשקלון לטובה. כמובן אנחנו מטווחים יותר, יש לנו 15 שניות לעומת 30 שניות, אבל בסדרות בגדול, בפריסה, לא ב-100%, עדיין יש בתים בלי ממדים, אבל בגדול המדינה לקחה אחריות לפני עשור ובנתה פה ממדים בבתים משותפים, גם הלוואות בבתים פרטיים, ככה שבגדול סדרות מכוסה. שמעתי מישהו דיבר אתמול על זה שסדרות היא העיר הכי ממוגנת בעולם, אז אני לא יודע אם זה התואר הנכון, אבל בוודאי יותר ממוגנת מאשקלון. אשקלון, למרבית האבסורד, באמת דווקא, כמובן, לצערנו, באזורים היותר חלשים, בדרום העיר, באזורים היותר קרובים לעזה, הרבה מאוד לא ממוגן. במובן הזה, באמת, סדרות זכתה במרכאות או שלא במרכאות יותר מאשקלון ויותר ממוגנת. כן. ההודעה הזאת של רשות המיסים שיוצאת היום, שבעצם יפעלו ביחד עם משרד האוצר על מנת לפצות תושבים שנמצאים באותו מרחב של 40 קילומטרים, אני מניחה שזה ככה מסייע לאותם תושבים שנמצאים בסדרות ו... איבדו ימי עבודה, לא הגיעו לעבודה בימים האחרונים. נכון, ושוב, יש פה עניין של המשפחות החלשות ביותר, גם שאין להם ממדים, גם שלא יכולים להפסיד ימי עבודה, הם לא מספיק חזקים וגם מאוימים אולי במקומות עבודה שלהם, אז הם החלשים ביותר. אני חושב שזו בשורה טובה. אגב, מחר בבוקר אמורה, אני לא יודע אם בנסיבות האלה תעלה, אמורה לעלות בכנסת הצעת חוק פרטית של חיים ילין לקריאת טרומית, בדיוק בעניין הזה, שיהיה פיצוי מיידי. אם העורף בא ואומר לי, כמו שאמרו באמת, הלילה ובבוקר עד סביבות 10, אולי אפילו יותר מאוחר, אל תיצאו מהמרחבים המוגנים, קרי, אני לא יכול לצאת לעבודה, ולכן צריך לבוא פיצוי על הדבר הזה, וטוב ששר האוצר עשה את הדבר הזה, אבל זה צריך להיות ברור מאליו, כלומר לא צריך להיות המתח או הדילמה הזו של האם להשאיר את הילדים שלי לבד, לפעמים בלי ממד, ולהפסיד יום עבודה ואולי את מקום העבודה שלי. שההודעה הזאת באמת יוצאת יחסית מהר, תוך כדי שכל ההסלמה הזאת מתחילה. אבי דבוש, תודה רבה לך שעצרת לשוחח איתנו, נשחרר אותך, להמשיך להסתובב שם בסדרות. תודה רבה, ורק קריאה באמת לקברניטים שלנו, לקחת אחריות, לא לגמגם בין הסדרה להכרעה. אני כמובן מהאזור הפוליטי שרוצה הסדרה, שמאמין שרק הסדר מדיני יביא לנו שקט לטווח ארוך, וזה מה שאנחנו מצפים מהמנהיגים שלנו היום. תודה לך, אבי. אנחנו פתחנו את המשדר הזה בשלוש וחצי, קצת לפני שלוש וחצי, פחות או יותר באזור השעה שלוש, כשסיפרנו לכם על דיווחים פלסטינים על כך שהפלסטינים מוכנים להגיע להפסקת אש בשעה שלוש וחצי, זה לא קרה. אבל כעת רואי קייס, אנחנו שומעים על דיווחים שכן המאמצים להפסקת האש עדיין נמשכים, כלומר זה עדיין, התקווה הזאת לא עבדה. כן, בארגון הג'יהאד האסלאמי מעורים בשעה האחרונה שהמאמצים הבינלאומיים והאזורים להגיע להפסקת אש נמשכים, כלומר המאמצים של האום והמאמצים של מצרים, שני הגורמים שמובילים גם את כל מאמצי ההסדרה. צריך להגיד שסביר להניח שמתחילת הסבב הזה, שני הגורמים האלה עבדו בקצבים אולי שונים, אבל הם עבדו כדי לנסות באמת להרגיע את המצב. לפחות ביממה האחרונה קיבלנו יותר אינדיקציות ל... מאמצים מצריים לנסות ולפעול בצורה קדחתנית גם כדי להרגיע את הצד העזתי, את הארגונים שם וגם את ישראל, כלומר שהיא תפסיק את התקיפות שלה. אבל בהחלט כמו שאמרנו, דיברנו על כך גם לפני שלוש וחצי, שהדיווחים האלה מאוד מסויגים, צריך לקחת אותם בעירבון מוגבל. בסופו של דבר המציאות בשטח מכתיבה את הקצב כרגע.
ואנחנו גם שומעים עכשיו בעזה על איזשהו ירי עזרה לעבר בית בשכונת שוג'איה, של לקראת הפצצה ישראלית, אז כלומר, הלך הרוח הוא די ברור, כפי שאנחנו רואים אותו, גם מהדיווחים הפלסטינים, וכרגע לפחות, אולי בשעות הקרובות ישתנה, אבל כרגע אנחנו רואים שגם הירי נמשך בשני הצדדים. כן, ונזכיר את אותו דיווח שאומרים קודם שישראל תפסיק ואחר כך אנחנו נפסיק. נכון. תודה, קייס. אנחנו עוברים כעת לנתיב העשרה, אליך, אסף פוזיילו, ואנחנו שוחחנו מקודם בטלפון עם שייקה שקד, שביתו נפגע, ועכשיו אתה גם נמצא עמו. כן, אז הרקטה הזאת, אחת מפצצות המרגמה, קוטר של כ-60 מילימטר, התפוצצה על הגג של הממד הזה כאן של שייקה. הממד הזה עצר את הפגיעה. לא היו כאן אנשים בזמן ההזעקה. הוא היה בעצם היחיד מבני המשפחה במושב, בחממות שלו. שמע את ההזעקות, שמע את הפיצוצים. אנחנו בדיוק שוחחנו אז, והוא אמר שהוא חושב שהנפילות היו בתוך השטח הבנוי של המושב. אז עלה לכאן בחזרה הביתה וגילה שבעצם הבית שלו נפגע. נזק הוא קל, הממד היחסית חדש שלו עצר את כל הנזק הזה ועצר את הפגיעה מלהיות גדולה יותר. נמצא לידינו שייקה שקד, אתה חי פה בהמון הסלמות, אלפי רקטות אני חושב שספקתם כאן, אי אפשר אפילו לספור, אבל עדיין שזה מגיע אליך שוב, אני רואה התחושות הן מאוד מאוד לא נעימות עכשיו. זה תמיד לא נעים לחטוף פצמר על הראש או לידך, זה לא נעים, וכבר זה לא הראשון, לא השני ולא השלישי. ומה שחשוב פה זה באמת לא הפצמר הספציפי הזה, אלא כל ההתנהלות של כל המערכה הזו שלא התחילה היום. היא התחילה עכשיו לפני 8 חודשים, וגם לפני שנה ולפני 4 שנים. והתחושה שלי שהטיפול במערכה הזאת יושב דוח גולדסטון על הראש של מקבלי ההחלטות. זאת אומרת שנוהגים בעדינות יותר מדי? אתה מרגיש שמנהלים מערכה וחושבים על הביקורת ועל הדוח הבא של דוח גולדסון הבא. ואני אומר לך שאנחנו נמצאים בעולם ציני, שזה באמת לא מעניין אותו. צועקים היום, מחר ידברו על נושא אחר, וזה לא מעניין את אף אחד מה שקורה פה. אם לא נגיב בצורה נחרצת לכל אירוע, לכל אירוע שהיה, זה התחיל באפיפון הראשון ובבלון הראשון, אם לא נגיב בצורה חריפה, אנחנו נגיע עכשיו לעימות גדול מאוד, למלחמה. איפה בני המשפחה שלך? למזלי הצלחתי לשכנע את הבת, שהיא היום בהיריון, עם תינוק בן שנה. לנסוע לאח שלי בצפון. היא רצתה לחזור לכאן, למושב? היא עכשיו, יש לי עימות גדול איתה שהיא תישאר שם ולא תחזור לפה. אני מקווה שהיא תשתכנע שהמקומה להיות שם עד יעבור זעם, אין לה סיבה להיות פה. מאוד קשה, היה לי עכשיו שיחה לא קלה איתה. אני מקווה שהיא תשתכנע, יהיה לי קשה לשכנע אותה. אבל זה לא מה שחשוב, באמת מה שחשוב הוא שהטיפול והתגובות פה חייבות להיות יותר נחרצות כדי שלא נגיע לעימות גדול. ואם יש פה דברים שצריך לעזור ולסייע למושב, שיעשו אותם. לדוגמה, ישנן מיגוניות שמיועדות כבר חצי שנה לעובדים שלנו, עד היום לא הגיעו, הם יגיעו אחרי שיסתיים העימות הזה. והיה כאן עובד תאילני להזכיר בחמה פה ליד, שנהרג גם מפצצת מרגמה לפני כמה שנים. אם כן, כן, רינת, איתן? בצוק איתן, במלחמה הקודמת. אלה הדברים, אפשר לשמוע מה שאומר שייקה, זה גם מה שאנחנו שומעים מתושבים אחרים. אין להם בעיה להמשיך להיות עורף חזק ולספוג, והם סופגים בהחלט לא מעט ב-17 השנים האחרונות. העיקר שהם ידעו שיש להם אופק ויש מהות ויש מטרה, ואולי איזשהו סיום נראה לעין למה שהם עוברים כבר 17 שנה. כן, זה באמת דברים שאנחנו שומעים בחודשים האחרונים יותר ויותר מפי התושבים, אולי ביומה וחצי יותר מבדרך כלל. תודה רבה, אסף פוזיילוב. אז אנחנו דיווחנו תוך כדי הדיווח של אסף על אזעקות צבע אדום בעוטף עזה, ואיציק זוארץ בסדרות. אנחנו רוצים להתעדכן באמצעותך איפה והאם היו נפילות. כן, אז לפני מספר דקות הזעקה שנשמעת ברחבי המועצה האזורית שכל התושבים מדווחים שם על פיצוץ. אנחנו עדיין לא יודעים האם הרקטה הזאת נפלה בשטח פתוח, האם יורתה
על ידי מערכת כיפת ברזל. אנחנו יודעים שבשלב הזה אין דיווח על נזק או על נפגעים כתוצאה מהארז, אבל את יכולה לראות שמטחי הרקטות ממשיכים להגיע לישראל, הרקטות ממשיכות להגיע לכאן, אין הפסקת אש, אין הפסקה בשיגורים. ושמענו גם את שייקה שקד קודם לכן עם אסף פוזיילוב בביתו באחד המושבים בחוף אשקלון. אנחנו מדברים הרבה מאוד עם שייקה במהלך שבעת החודשים האחרונים, הוא מאוד מעורב במחאת התושבים. הרקטות פגעו כמה פעמים גם בחממות שלו, היום זה פוגע ממש בבית שלו, והתושבים, אתם יודעים, מיואשים. ראינו את המחאה הגדולה של תושבי עוטף עזה גם במהלך השבוע האחרון, שבוע שהיה שקט מאוד, אבל מה שהכי הרבה הפריע להם זה כמובן חוסר הוודאות, מתי יגיע הסבב הבא, והנה הוא פתאום הגיע. בהחלט. איציק, תודה. אנחנו רוצים לעבור כעת לאולפן שלנו בחיפה, אלייך פרופסור מיכל שמאי ממרכז הידע והמחקר בתחום ההערכות למצבי חירום, אוניברסיטת חיפה. שלום לך. כן, אני כאן. שלום. אז באמת אנחנו הבאנו אותך בגלל שגרת החירום הזאת שאנחנו מדברים עם אותם תושבי עוטף עזה בחודשים האחרונים. הם חווים את זה לאורך החודשים האחרונים בגלל השריפות שהם חווים וירי הרקטות, אבל בימה וחצי האחרונות זה ככה מתגבר. אז בואי נלך אולי קודם כל לכיוון הפרקטי ונתמקד דווקא במבוגרים, שאנחנו שומעים את החרדה, את הקושי, להסביר לילדים איך מתמודדים עם השגרה הזאת. אני רוצה לומר שהדבר הזה של חרדה, או מה שאנחנו קוראים נפגעי חרדה, אנחנו לא צריכים להסתכל על זה ולנתח את זה כאיזושהי בעיה פסיכיאטרית או איזושהי בעיה פסיכולוגית, אלא תגובה מותאמת ביותר למצב. המצב שישנו בדרום הוא מצב מפחיד, יש כאן סכנת מוות, ואני הייתי בודקת יותר מה קורה עם אדם שהוא לא חריד מהמצב הזה. החרדה, מעבר לזה, היא גם מאפשרת לאנשים איזושהי הגנה. הם מרניעים יותר למה שקורה מסביב, הם מרניעים יותר מתי צריך להיזהר, איך צריך להיזהר. כלומר, פחד בזמן הזה זה טוב, את אומרת. פחד בזמן הזה הוא פחד מועיל, והוא פחד מותאם, והוא פחד שאני חושבת שקודם כל לא צריך להכחיש אותו. זאת אומרת, אם ילדים באים להורים ואומרים להם אני פוחד וקשה לי לישון, התגובה הזאת היא תגובה מאוד מותאמת. ואחד הדברים שלא הייתי רוצה להגיד לילד הזה, אין ממה לפחוד, אנחנו כאן, אנחנו בממד, אלא כן, באמת, המצב מאוד מפחיד, אבל בואו נראה מה כן שומר עלינו. שומר עלינו שאנחנו פה בממד, שומר עלינו שאנחנו כאן בתוך הבית, ולהמשיך ולהעסיק את הילד בדברים שבהחלט יכולים להיות דברים שהם דומים לשגרה. למשל, להסתכל כל היום בטלוויזיה ובכל השידורים מהמקום, הם לא משהו שמורידים חרדה. להפך, הם משהו שמעלים חרדה. כלומר, לא לצפות בחדשות, שהילדים לא יצפו בחדשות. את יודעת, גם המבוגרים לא צריכים לשמוע. צר לי שאני אומרת את זה בתוך הטלוויזיה, אבל מי שכרגע אולי לא שומע למה שאני מפטפטת כאן, אולי עדיף, כי יכול להיות שבזמן הזה הוא משחק, בזמן הזה הוא קורא, בזמן הזה הוא מבשל, בזמן הזה עושים כל מיני דברים אחרים שהם דברים שבשגרה, ולאו דווקא דברים שמזכירים לנו שאנחנו בכל הזמן נמצאים באיזושהי סכנה. הידע הזה שנמצאים בסכנה קיים. אנחנו שומעים גם על עלייה משמעותית בפנייה למרכזי חוסן, אותם מרכזים ש נפתחו במיוחד לתושבי עוטף עזה, רק בימה וחצי האחרונות כ-300 פניות, רובם בנוגע לילדים. איך להסביר להם את המצב, מה לעשות איתם. 300 פניות בימה וחצי, מספר אסטרונומי. זה אכן מספר מאוד גדול, אבל אם אנחנו ניקח את המצב שתושבי הדרום והעוטף נמצאים בו ביומיים האחרונים, שזה מצב של מאות רקטות, אני בהחלט יכולה להבין למה יש לנו מאות פניות למרכזי החוסן, ולמה אנחנו רוצים להסביר לילדים
איך אפשר להתמודד או מה אפשר לעשות בתוך המצב הזה. אמנם רוב הפניות קשורות לילדים, אבל אנחנו צריכים לזכור שהרבה יותר קל לנו כמבוגרים להשליך את החרדה והפחד על הילדים. להתחיק. ולא להגיד אנחנו בעצמנו פוחדים. חלק גדול מהפניות האלה תרדנה לאחר שיהיה שקט שבוע עד חודש לאחר מכן. והעובדה שאנשים פונים עכשיו זה מראה שהם סומכים מאוד על שירותי בריאות הנפש שנמצאים במקום, שהם ייתנו להם את המענה ושהם ייתנו להם את העזרה ושייתנו להם אולי את המילה הטובה וההרגעה, שאם ההורים ירגעו הרי הם יכולים גם להיות, להראות תמונה יותר בטוחה לילדים שנמצאים איתם. פרופסור מיכל שמאי, כמובן שנגיד שכל מי שמרגיש וצריך שיפנה לאותם מרכזים, כמובן אנחנו מעודדים את זה. תודה רבה לך על הדברים הללו. תודה רבה לכם, ונקווה שהשקט יגיע מהר. אמן. עכשיו נפנה לשר אלי כהן, שנמצא באזור הדרום. גם אתה, כמו שרים רבים שאנחנו רואים לאורך היום הזה, מטיילים באזור, נפגשים תושבים. שלום לך. שלום רב, רק אם תוכלי להגביר את הקול, פשוט יש כאן הרבה רעש. כן, אנחנו דבר ראשון נרצה לפתוח איתך, האם יש לך איזה שהם עדכונים מדיון הקבינט שאנחנו יודעים שהתכנס במשך כשש שעות? תראי, בהחלט עכשיו יושבים בנושא הזה על המדוכה, אבל יש דבר אחד שהוא ברור, שחייבים להחזיר בנושא הזה את כושר ההרתעה לצה"ל. אנחנו יודעים את העוצמה שיש לצה"ל, אנחנו יודעים את היכולות המודיעיניות שיש לו, אנחנו יודעים את התקציבים שאנחנו משקיעים, ואין שום סיבה שכאן יהיו בממד שהילדים בנושא הזה יחששו, ובצד לזה שאנחנו עושים בניינים, יש מי שצריך לשלם את המחיר. ומי שצריך לשלם את המחיר הם ראשי החמאס. הם אלה שצריכים לבוא ולשלם בראשיהם על הירי הרקטות, על מנת שבפעם הבאה, לפני שהם יעיזו לבוא ולראות רקטה, הם ידעו דבר אחד, שהם יהיו וישלמו בחייהם. אני נמצא כאן בעוטף עזה, אני רואה את התושבים, בהחלט עם עמידה איתנה, אנחנו מחזקים אותם, אנחנו מחבקים אותם, אנחנו כאן במשרד הכלכלה והתעשייה, כן, הם אנו שתי מובדים. כן, השר אלי כהן, לאורך היום הזה אנחנו שומעים על אשקלון, אם אתה כבר מציין את העיר הזאת, על פניות של תושבים שאומרים שהממדים או לא היו ראויים, או היו נעולים, וככה לקח זמן. אולי באמת, אתה יודע, זה לא באחריות ספציפית של משרד הכלכלה, אבל אולי צריך גם לתת את הכסף לשם. קודם כל, בהחלט איפה שצריך לתת תקציבים, מדינת ישראל יכולה והיא חזקה כלכלית. אבל אני חייב לבוא ולומר לך שהייתה הערכות ראויה למופת, גם של עיריית אשקלון, של ראש העיר, וגם של פיקוד העורף, שנערכו מראש, פתחו את המקלטים מראש, פתחו את הממדים, הפעילו את מוקד החירום, ואני ראיתי שם לפחות בשני מקרים שהודות לכך ניצלו חיי אדם. ולכן כל מי שנמצא כאן באזור, ואני יכול להגיד לך שגם אני במהלך הסיור באחד המפעלים, הייתה אזעקת צבע אדום, הלכנו לממד, ושם זה הציל בנושא הזה חיים, לכן תשמרו בנושא הזה של ההוראות. ובנוסף אני רוצה לבוא ולומר שגם אנחנו קיימנו דיון בנושא הזה במשרד הכלכלה והתעשייה. יש לנו מוקדים גם באשקלון, גם בסדרות, לטובת העסקים בכלל, לטובת העסקים הקטנים, מתוך מטרה שהפגיעה תהיה כמה שיותר נמוכה. איך פונים אליכם? איך פונים לאותם מוקדים? אז אפשר לבוא ולראות דרך מרכזי המעוף, יש גם באתר האינטרנט, הם פתוחים, אנחנו איבינו אותם על רקע המצב הנוכחי. מה הם בעצם מספקים לאותם עסקים? מה הם נותנים? אנחנו נותנים ליווי, מסייעים בנושא של גישה למס רכוש, מסייעים בנושא הזה של לחזור לשגרה, וכמובן גם בדברים שוטפים, בייעוץ, הלוואות, וכל מה שקשור בהחלט בנושא כלומר, הזה. כלומר, אותם אנשים שהרכוש שלהם נפגע, צריכים לפנות לאותם מוקדים שאתה מדבר עליהם, שנמצאים איפה? נמצאים גם באשקלון וגם בסדרות, אבל גם אני הייתי בכל המקומות, וההתארגנות של מס רכוש ראויה לציון. הגיעו לכל אותם מקומות, ופועלים לבוא ולתת את הפיצוי במהירות וביעילות על מנת שאנשים יוכלו לחזור לשגרה. כן, השר אלי כהן חשוב לי באמת לבוא ולומר שאנחנו רואים כאן את התושבים, בהחלט רואים את העמידה שלהם, אנחנו מחבקים אותם, אנחנו מחזקים אותם, אבל לא נעבור על הנושא הזה לסדר היום. צריך לבוא ולפעול. מה זה אומר לא לעבור על סדר היום? לאן אתה מעריך שזה הולך מכאן? הדבר הוא לגרום להחזיר את כושר ההרתעה לצה"ל. אין שום סיבה
שצהל אחד הצבאות החזקים עם יכולות מודיעיניות יחשוב לבוא ולראות עוד רקטה נוספת. אין שום סיבה שילדים יצטרכו לבוא ולהיות בממד. מי שצריך לשלם את המחיר הם ראשי החמאס. לא רק לבוא ולפגוע בבניינים. כלומר, אתה מדבר על חיסול ממוקד? זה מה שאתה מתכוון? שהם ישלמו בחיים. בדיוק. ברגע שהם ידעו שהם ישלמו בחייהם, הילדים שלנו לא יהיו בממד. זאת הדרך שצריך לבוא ולפעול בה. אוקיי, השר אלי כהן, נשמע אולי נדע בימים הקרובים אם גם הקבינט חושב כמוך. תודה רבה לך. תודה לך, תודה רבה. דוקטור קובי מיכאל, מה שהשר אלי כהן אומר, זה ריאלי מבחינתך? אני לא בטוח שהעניין של סיכול ממוקד הוא בהכרח האמצעי המועדף בעת הזו. אבל כמו שאמרתי, כבר יותר מפעם אחת נדמה לי שתבוא תגובה, נדמה לי גם שתהיה כאן איזושהי הבחנה, גם אם לא מוצהרת, בעוצמת התגובה בין הג'יהאד האיסלאמי לבין החמאס. צריך לזכור שמה שקורה ברצועת עזה זה שיקוף של ההקשר האזורי הרחב יותר, ואיראן ממלאת כאן תפקיד מאוד משמעותי. הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני הוא פרוקסי, הוא שלוח של איראן. לאיראן יש אינטרס מובהק שהחזית הזאת תישאר פעילה, ודיברנו על זה קודם. והג'יהאד האיסלאמי הוא הגורם היותר קיצוני, ולהערכתי יהיה כאן איזשהו מאמץ מאומת, יהיה כאן איזשהו מאמץ מיוחד לפגיעה משמעותית בג'יהאד האיסלאמי. אוקיי, דוקטור קובי מיכאל, תודה רבה שבאת אלינו. אני מודה לך מאוד. ועכשיו אנחנו רוצים לפנות לקריה, אליך עמיחי שטיין, לאחר דיון הקבינט. יש כבר כותרות? עמיחי, אנחנו איתך, אתה שומע אותנו? אז כן, כן, אז כן, רינת, אחרי שש שעות בעצם הסתיימה ישיבת הקבינט, וההודעה שאנחנו מקבלים, הודעת הסיכום בדקות האחרונות, הכותרת שלה היא הקבינט הנחה את צה"ל להמשיך בפעולות ככל שידרש. יש להגיד שזאת הודעה מאוד עמומה, וזו הודעה שדי חוזרת אולי על קבינטים קודמים שהתכנסו במהלך סבבי לחימה כאלה. מדובר על כך שהשרים שמעו על סקירה של המהלכים עד כה, של הפעולות המבצעיות מהבחינה הזאת, אבל הודעת הסיכום בסופו של דבר, ככל הנראה אולי ניתן להבין מה שאולי לא התקבלו החלטות חדשות, אבל הכותרת היא שבעצם הקבינט מנחה את צה"ל בפעולות ככל שידרש, או במילים אחרות, אולי אפשר לתרגם את זה למה שאנחנו מכירים, כשקט יענה בשקט. כרגע כמובן צריך להמתין. אין התייחסות אגב לכל הדיווחים שהגיעו מהצד הפלסטיני בנוגע לאפשרות שאולי הפסקת אש או הפסקת הירי. זה כאמור הודעת הקבינט שאנחנו מקבלים ממש בדקות האחרונות. הקבינט הנחה את צה"ל להמשיך בפעולות ככל שידרש. מתי תגיע לישראל לפי אותם דיווחים שפתחנו איתם את המשדר הזה? אני מצטער, את יכולה לחזור על השאלה. יש איזושהי התייחסות לאותם דיווחים ששמענו, דיווחים פלסטינים על משלחת מצרית שצפויה להגיע מחר לישראל? לא, חד משמעי, אין שום התייחסות בעצם ישראלית לכל מאמצי התיווך שאנחנו שומעים עליהם ביממה האחרונה, גם מצד המצרים, גם מצד האום וגם מצד הנורווגים. אין התייחסות ישראלית מהבחינה הזאת למאמצים להרגעת השטח. כל הדיווחים ששמענו ביממה האחרונה בנוגע למה אולי העמדה הישראלית בנוגע לניסיונות להרגיע את האש, הגיעו מהצד הפלסטיני, מהצד המצרי, לא מהצד הישראלי כאמור. וגם בהודעת הסיכום של הקבינט אין שום התייחסות מהבחינה הזאת למאמצי ההרגעה. ורק להזכיר לך, גם בפעמים הקודמות בסופו של דבר, גם כאשר הושגה אותה הפסקת אש, ישראל מעולם לא אמרה שהושגה הפסקת אש. כן. אלא עוד יצאו הודעות בעבר עמומות של מה שנקרא, יימשכו פעולות ככל שנידרש, וכך נראה שזאת ההודעה הנוכחית, אבל הפסקת אש או משהו אחר אין בהודעה הזאת. אוקיי, כותרת עמומה כפי שאנחנו רגילים לאחר דיוני הקבינט, רק אחר כך מתחילים לצאת כותרות אחרות אם בכלל הפעם. הקבינט הנחה את צה"ל להמשיך לפעול, ככה אתה אומר, עמיחי שטיין, תודה רבה לך בשלב הזה. אנחנו יוצאים להפסקת תשדירים ממש קצרה, ומיד שווים עם עוד עדכונים. היי, ובואו לאכול איתי. מה עושים בחיים? אני לא מגלה, עד שכולם לא מגלים. חיים. נכנס יין. מה את עושה בחיים? נכנסה וודקה. האם יצא הסוד הגדול? לעוד מפגש אחד איתה, אני אפצח אותה. בואו לאכול איתי, תוכנית אוכל אחרת, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11.
שמעת שההסתדרות דואגת לנו? לא, באמת. הקימו את ביחד, קהילת גמלאי ההסתדרות. פעילויות, הטבות, מועדונים, חוגים, זה כיף. אנחנו נקבל את כל ההטבות האלה רק ביום שלסבתא היו גלגלים. ההסתדרות שם בשבילכם גם אחרי הפרישה. בואו להשתתף בפעילות ההסתדרות למענכם. מועדונים, הרצאות, חוגים ועוד. להצטרפות ופרטים נוספים, חייגו כוכבית 2383. ההסתדרות, מובילים שינוי חברתי. צריכים לעשות רק דבר אחד. לא להניח תנור חימום בקרבת חומרים דליקים. שריפות פורצות בגלל טעויות. יחד נמנע את השריפה הבאה. אמל"ח מאוד מתקדם וכמות אדירה. תרגולת שלא נעשתה מבצעית מעולם. אנחנו איבדנו את הספינה. זה ברגן. זמן אמת. דרמה בלב ים. סרטו של אסף ליברמן. מחר אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. שוב שלום לכם, אנחנו ברצף שידורי מיוחד בעקבות ההסלמה בדרום. לפני דקות אחדות נשמעה הזקה בעוטף עזה, מיד אנחנו נתעדכן באמצעות כתבנו שפזורים בשטח. אבל ראשית, לך זאב קם, כתבנו בכנסת, שמענו מקודם את השר אלי כהן מהקואליציה, אומנם לא חבר קבינט, שאומר צריכים ללכת לחיסולים ממוקדים. נכון, זה היה בהחלט רעיון פרשני ואופוזיציוני מאוד מרשים, רק הוא שכח שהוא בקואליציה, הוא בממשלה, ואם מישהו יכול להשפיע על המדיניות של הקבינט, זה הוא ומפלגתו, שבהחלט יש להם קצת כוח בתוך הקואליציה. אבל מה שמעניין זה שמחר מגיעות שתי ועדות של הכנסת ליישובי הדרום, גם ועדת חוץ וביטחון בראשות אבי דיכטר, גם הוועדה לביקורת המדינה של שלי יחימוביץ', הם הגיעו למפגש עם ראשי היישובים בכל אזור עוטף עזה ויישובי הדרום. המפגש יערך בסדרות. וצריך להבין, רינת, אנחנו ראינו את זה גם מקודם בשיחה שקיים אסף פוזיילוב בנתיב העשרה, זה מה שמעניין את התושבים, הנושא של הפיצויים, על זה שמחסירים ימי עבודה כבר תקופה מאוד ארוכה מאז שהחלו בלוני התבערה אי שם לפני שבעה חודשים, הנושא של פיצויים עבור החקלאים, הנושא של עסקים והתיירות באזור שספגו מכה לא פשוטה בכל החודשים הללו. ובעצם המטרה, עצם זה ששתי ועדות מגיעות לדרום מחר להיפגש עם ראשי היישובים, עם התושבים, זה כדי להתחיל לתת תשובות בדיוק בעניין הזה. וצריך להגיד, יש לא מעט הצעות חוק שכבר הוגשו לכנסת בהקשר הזה, שמדברות על שינוי המצב הקיים, הרחבת טווח הפיצויים מבחינת הקילומטרים מגבול עזה. כל הדברים האלה בסופו של דבר עולים לא מעט כסף. אחרי כל היוזמות האלו, הכל תלוי בעיקר במשרד האוצר. מידע פרקטי, אתה יודע לומר או יכול לומר איפה זה הולך להתקיים ואיך אפשר להגיע לזה? כן, תראה, המפגש מחר אמור להיות בעיר סדרות. אנחנו לא נגיד כמובן באיזה מקום ספציפי בעיר, אבל שם זה אמור להיערך, כשהנושא המרכזי, שאפרופו מה שהתושבים ירצו לשמוע מה יוצא משם, זה השאלה האם יוכרז על משק לשעת חירום, איזושהי הכרזה רשמית שבאה ואומרת בעצם מכאן והלאה, כל הסיפור של אותם אזורים זכאי ליחס מיוחד מצד המדינה, גם פיצויים מוגברים, גם מס רכוש שמגיע, וכל הדברים האלה תלויים באותה הכרזה שמכריזה הכנסת על משק לשעת חירום. זה עדיין לא קרה, אבל זה אחד הנושאים שמחר יעלו באותה ישיבה. תודה, זאב. רוי קייס, אנחנו שומעים הודעה מאסמאעיל הנייה, שזה כבר נשמע כמו סלילת הדרך לשקט. נכון, אסמאעיל הנייה שאתמול השתתף בהלוויות של שבעת ההרוגים, רובם מהזרוע הצבאית של חמאס באותה תקרית, אומר בשעה האחרונה, אם ישראל תפסיק את תוקפנותה, יהיה אפשר לשוב להבנות של הפסקת האש. וכך אפשר לראות במשפט המאוד חשוב הזה, איזשהו לפחות מבחינת ה...
מבחינת חוץ לנסות להראות שחמאס משתף פעולה עם המאמצים של המצרים. שמענו בשעה האחרונה גם בכיר אחר בחמאס, יחיא מוסא, מתראיין לערוץ אל-קודס, ואומר שאם ישראל תהיה מחויבת לשקט, אז גם הם יהיו מחויבים לשקט. אבל עצם זה שאני אומר את זה, זה כבר משמעות אחרת לגמרי. כן, אין ספק, אבל צריך להבין דבר אחד, ובהמשך לדברים שדיבר עליהם דוקטור מיכאל, יש פה באמת את הג'יהאד האיסלאמי, שהוא הרבה יותר קיצוני, יש עוד פלג, ועדות ההתנגדות העממית, שהוא למעשה כבר אתמול, בזמן שכל השחקנים, הפלגים הפלסטינים, ישבו על הגדר, הוא אמר שתהיה תגובה, והם גם כבר התקנו את המצרים כמה שעות לפני התקרית של הירי של הקורנט והירי המתחים. ובהקשר הזה, בוא נשמע את אבו מוג'אי, דובר ועדות ההתנגדות העממית, מה הוא אומר היום בנוגע לאפשרות שהם ירחיבו את הטווח. הנה. العمر لن يقتصر على موضوع الصواريخ التي تطلق هنا وهناك بالرغم من اهميتها الامر سيكون اذا استمر هذا العدوان בצורה מוגיירה תמאמן עם תוקעת الاحتلال. כן, רואי, אנחנו מיד נשוב לשוחח על כך. קודם כל אנחנו רוצים להתעדכן לגבי אותן הזקות שנשמעו בדקות האחרונות בעוטף עזה. איתך אסף פוזיילו, ואיפה, והאם היו פגיעות לפי מה שאתה יודע? לא. כן, אסף, אנחנו שומעים אותך. לא היו פגיעות, אבל מדובר בשני מתחים לאזור חוף אשקלון על שני יישובים, וגם לאזור אשכול במקביל מועצה אחרת, גם מתח. לפחות 6 או 7 רקטות בשני המתחים האלה התפוצצו גם בשטחים פתוחים, לפחות רקטה או 2 באזור יישוב. אני מבין שהיה גם יירוט אחד מוצלח לפחות. סך הכל גם המתח הזה, במתחים האלה, ללא נפגעים או נזק. אוקיי. אז מתחי רקטות גם בשעה הזאת, ללא נפגעים או נזק. תודה רבה לך על הדיווח הזה, אסף פוזיילו. ורועי קייס, אנחנו חוזרים אליך עם הדברים של ועדת ההתנגדות, שאנחנו באמת שומעים אותם מדברים יותר ויותר בימים האחרונים. הבטיחו אמש תגובה חריפה יותר. ולפחות מבחינתם עמדו זה, ואני רוצה להגיד גם שהיום הם פרסמו באמצעות רשת אל-מיידין, סרטון בפעם הראשונה שמתעד פעולה שלהם מחודש פברואר, זה נקרא תקרית הדגל, תקרית שבה הם הניחו מטען, פיתו חיילים להגיע באמצעות דגל פלסטיני על הגבול, ורק היום הם מפרסמים את זה. כלומר, הם חיכו לפני כמה חודשים. לפני כמה חודשים בחודש פברואר, תקרית מאוד חמורה, מטען שהופעל על כוח גולני, ורק היום הם מפרסמים את זה, הם אומרים שלא היינו יכולים לפרסם את זה לפני כן, ולכן הם כנראה חיכו להזדמנות הזאת לסף שיאפשר להם. וצריך להגיד שגם אנחנו ראינו בשעה האחרונה את הפלגים הפלסטינים מפרסמים תיעוד ראשון של השיגורים, השיגורים מאתמול לעוטף עזה ולדרום הארץ. כלומר, יש פה ניסיון גם מצידם לעשות און תקשורתי מצד הפלגים הפלסטינים, להראות לציבור שלהם שהם פועלים נגד ישראל, אולי לקראת באמת איזשהו תהליך של הסדרה שיהיה בהמשך, גם אם בימים הקרובים וגם בחודשים הקרובים. כן, אנחנו נחזור על הכותרת מהדקות האחרונות שאיסמעיל הנייה אומר שאם ישראל תפסיק את התוקפנות, ניתן יהיה לשוב להפסקת אש. ככה איסמעיל הנייה אומר בדקות האחרונות, וצריך לומר, מתחילת האירוע הזה, 7 פלסטינים הרוגים. בשעות האחרונות יש איזשהו דיווח פלסטיני על המשך תקיפה של צהל ברצועה? כן, גם ממש בדקות האחרונות איזושהי תקיפה, צעירים שניצלו מאיזושהי תקיפה של צהל ברפיח, אבל אני רוצה להסב את תשומת הלב לדיווח ממש מהדקה האחרונה ברשת אל-ג'זירה, שמדווחת ממקורותיה על הסכם הפסקת אש בין הפלגים הפלסטיניים לישראל בעזה. אין לנו אישור לזה, וזה דיווח ממש שמגיע בדקה האחרונה. דיווח האחרונה, שמגיע מאיפה? מרשת אל-ג'זירה הקטרית, שידועה במקורותיה המאוד המאורים, המקורבים לחמאס. אז נזכיר שגם סבבים קולמים של ג'זירה דיווחו, לאחר מכן זה יתברר כנכון, אבל אנחנו כמובן מסויגים ונחכה, אבל דיווח ממש מהדקה האחרונה. רשת אל-ג'זירה הקטרית. רשת אל-ג'זירה הקטרית מדווחת על הפסקת אש מהדקות האחרונות, ככה שהושג הסכם, הפסקת אש. הושג הסכם, אנחנו גם התחלנו את המשדר הזה ב3:30, ואמרנו גם עם דיווח של ערוץ אחר, אל-ריאד, שאמר שגם יש הפסקת אש החל מהשעה 3:30, אנחנו רואים לאורך השעה וחצי האלה שזה לא נכון.
איציק זוארץ מוכן לנו בשטח? כן, אנחנו יכולים לפנות לאיציק זוארץ. רק נאמר שאנחנו סיימנו כאן את המשדר שלנו בעבירי החדשות. מיד אחריי יהיה כאן דוב גילר, ועד אז איציק זוארץ, סיכום היממה האחרונה שלך. כן, תודה רבה לך רינת. אז במהלך היממה האחרונה, מאז השעה 4:30, כמעט 20, קצת יותר למעשה, 24 שעות וחצי, 450 רקטות שנורות לעבר שטח ישראל. זה קורה בשעה 4:27 אתמול, ירי של טיל נונטט לעבר אוטובוס שפוגע באוטובוס ריק למעשה, וחייל שנמצא לידו נפצע בצורה קשה, ולאחר 10 דקות מתחים בלתי פוסקים לעבר יישובי העוטף. במהלך אותו ערב שדרות גם נפגעת, 8 רקטות שנוחתות כאן, אנשים קצת מפריעים לנו כאן, אבל אנחנו בכל זאת נמשיך. 8 רקטות שנוחתות כאן בעיר שדרות, 5 פגיעות ישירות בתוך העיר, לאחר מכן פגיעות נוספות בעיר אשקלון, שם נהרג אדם בשנות ה-40 לחייו, ועוד 2 נשים נפצעות באורח בינוני וקשה. הירי נמשך גם לאורך הלילה ולאורך היום הזה, עוד פגיעות ישירות בבתים, והפגיעה האחרונה לפני כשעה בבית בחוף אשקלון. מאות תקיפות של צהל ברחבי הרצועה במהלך כל 24 השעות האחרונות. בבית שנפגע בחוף אשקלון לפני כשעה לא היו דיירים. בעל הבית שייקה שקד טיפל בחממות שלו במושב בחוף אשקלון, הוא למעשה שמע את אזעקת הצבע האדום, שמע גם את הפיצוץ והבין שהרקטה הזו פגעה במבנה, אבל רק כאשר הוא חוזר הביתה לאחר כמה דקות הוא מבין שהרקטה הזאת פוגעת בבית שלו. אמרנו כבר יותר מ-450 רקטות, 100 מהן יורטו על ידי מערכת כיפת ברזל, ככל הנראה רקטות שהיו אמורות ליפול בשטחים בנויים. 24 מהרקטות אכן נופלות בשטחים בנויים, פוגעות פגיעות ישירות. צהל הרחיב והביא לפה הרבה מאוד כוחות במהלך היום הזה, פיזר לוחמים גם ביישובים צמודי הגדר, גם כוחות של פיקוד העורף בערים הגדולות כמו אשקלון, אשדוד ובאר שבע. כאן בעיר שדרות נפרסו אנשי חטיבת החילוץ של פיקוד העורף, גם בערים נוספות כאן, במידה ויהיו כאן פגיעות עם הרס, הם יהיו אלה שיעזרו לחלץ. תקיפות של חיל האוויר לאורך היום הזה, והרבה מאוד כלים שצהל מכין גם להמשך, למרות שאנחנו שומעים את הדיווחים על הפסקת אש, את הרצון אולי של חמאס להפסיק את האש. עוד אירוע חריג שמתרחש בשעות הצהריים בצפון הרצועה, 4 חשודים שמנסים לחצות את גדר המערכת, התצפיתניות של צהל מזהות אותם, ואז כלי טייס של חיל האוויר יורה לעברם, מניס את חלקם לעבר הרצועה בחזרה. ועכשיו אנחנו איתך דובי בחזרה.